ברוכים הבאים לפרק נוסף, והיום הבאתי לכם מישהו מרתק במיוחד, מישהו עם צבע וססגוני, שוואו, אין מצב, שאם אתם עדיין לא עוקבים אחריו, אין מצב שאתם מסיימים את הפרק, ואתם לא תעקבו אחריו. הוא בעל מקצוע אמיתי, איש מספרים, איש ששנים. בהיכרות הקצרצרה שלי איתו, הוא אמר לי שמה שהוא לא יודע, הוא לא נותן לעובדים לעשות, זה מראה על בעל מקצוע. קובי טורנהיים, הוא האורח שלי היום. ברוך הבא קובי, אני מתרגש שאתה פה. אחד האנשים, זה פשוט הזה, אתה פה בפודקאסט איתי, אני לא מאמין, דבר שקובי טורנהיים הענק, פה עם מיקרופון לידי, כאן שותים קפה, הולך להיות פרק מטורף, אתה אדם מטורף, אז אין מצב שזה לא יצא, אז נראה לי שפשוט רק נזרום. תמשיך, איזה כיף. מה, זה מרים לך? בטח, מה איתך? אני לא הערכתי את עצמי ככה. אתה לא הערכת את עצמך? כן. הרגע אמרת לי ששלחו בקבוצות של עשרות אלפי אנשים שאתה... זה עוזר לי להתרומם, ואתה מרים אותי עוד יותר, וואו, תשמע. איזה כן. חרדים, נדל"ן, קובי, טורנהיים, מה יכול להיות יותר, זה כאילו... שם נרדף. שם נרדף, כן, נכון. כאילו מה יכול יותר טוב מלהביא בן אדם כזה לפודקאסט כזה? נכון מאוד. אני מבולבל לגמרי. כן, דבר איתי. קובי טורנהיים, מי הוא? מה הוא? הוא נדל"ן, הוא משכנתאות, הוא גם וגם, הוא שוק ההון, אני יודע שאתה יש לך דריסת רגל, ואתה יודע שאתה מרגיש קרוב עם מישהו, אומר לך, תקשיב, אני מכיר את קובי טורנהיים, הוא בכלל שוק ההון, ואז אתה פוגש מישהו אחר, מה פתאום? משכנתאות, אחי, זה... אז אתה פוגש מישהו שלישי, איפה כל זה? טוב, אז בוא נספר. קודם כל, קובי טורנהיים זה ילד טוב בני ברק. נולדתי וגדלתי כל חיי בבני ברק. יש לנו בעיה או שזה מסודר? אני רואה פה את המסכים מרצדים, אוקיי. קובי טורנהיים הוא ילד טוב בני ברק. נולדתי וגדלתי כל חיי בבני ברק. ברור, אתה דין מרחילם שהכל נהיה בדבורי. או מיין. ואני חולה על העיר הזאתי, וכל פעם שאני טס לחול, ואני טס הרבה לחול, החבר'ה בסטטוס לא יודעים, אבל אני טס הרבה לחול, אני חוזר ואני אומר, אין כמו בני ברק. ונציה, זה המקום השני הכי כיפי אחרי בני ברק. ככה זה עובד אצלי, הכל מדורג אחרי בני ברק. אתה יודע שירושלמים, יש להם את המושג לצאת מהעיר, אתה מכיר? זה מושג ירושלמי. כן. כשאיחרתי לפה, אמרת לי שאני חרדי כי אני מאחר. נכון. סך הכל עשיתי נסיעה של 20 דקות, 40 דקות בתוך בני ברק, אני לא מספיק, אוקיי? אני מכיר את בני ברק וגדלתי בבני ברק, אני לא מספיק לחשבן את הזמנים, כי זה זמנים מעבר ל... אין בעיה, אני לא כועס, כי ישבנו פה באולפן מהמם, וראינו פה איזה רמת חדשנות מטורפת יש בבני ברק, בוויז'ניץ, בשיא הקסבה של בני ברק, אז זה היה שווה, מוחה לך על האיחור, לא כועס. למדתי בחיידרים, למדתי בישיבה קטנה אור ישרול, ישיבה גדולה חברון גבעת מרדכי. תפור עליך אור ישרול. כן, משם לקחתי את המשטר, אחרי זה הלכתי לחברון, שם פתחו לי את הראש, הפכו אותו, שיגעו אותי, כן. רצו לעלות הערך שלך. כן, לא, אור ישרול, למה? אור ישרול זה מאוד, אני התלבטתי מאוד בין אור ישרול הגדולה לחברון. זה שתי קצוות, אבל התלבטתי, כי אמרתי, רגע, באור ישרול אני אשאר במשטר המוכר והאהוב, אני מאוד אהבתי את זה, אפילו בכיתי, כשסיימתי שיעורים האלה באור ישרול הקטנה, בכיתי, היה לי קשה להיפרד, וההתלבטות היה האם להמשיך באותו מתכונת ידועה, ואז אחרי החתונה להיפתח לעולם, ואז לך תדע מה אתה מסכן פה, או ללכת לחברון, שזו ישיבה מאוד פתוחה ברמה, תבין, היה לנו חניון מתחת הישיבה, הבחורים הגיעו לישיבה עם רכבים, חניון רשמי מתחת הישיבה, זה דברים שהיום כבר סגרו בחברון את החניון. סגרו אותו. כן, זה היה דור אחר, היה רישיונות שם לכולם, כאילו, להיפתח לישיבה גדולה, לחוות את העולם כאילו בישיבה גדולה, כדי לבוא לחתונה מאוזן כבר. אני חושב שמאז היית שקול ומחושבן. כן. תוכנית עסקית לחיים. כן, והלכתי לחברון, וברוך השם התחתנתי, הייתי בכולל, עד גיל 28, עשיתי הוראה, שבס, נידה, למדתי, ואז עזבתי בעצם, התחלתי לעשות התנהלות כלכלית נכונה, לימדתי משפחות, מהניסיון האישי שלי, כי אני למדתי בכוללים, לא קיבלתי כסף, אוקיי? למדתי בשביל לשמו. הלכתי לכולל של קהילת עדן, של תימנים, הייתי שם אשכנזי היחיד, עם החברותה שלי, ועשינו שם שטייגן של החיים, אבל לא שילמו שם. אז אשתי הייתה צריכה לעבוד, עבדה בשתי משרות כדי לממן אותי. אותנו, זה בוא, הכולל זה שאיפה כאילו זה שאיפה משותפת. עד היום היא אומרת לי, קובי תחזור לכולל, אני לא מבינה למה הלכת לעבוד. אז היינו חייבים להצטמצם,
להצטמצם כלכלית, כי הבנתי, אני מהיום שהתחתנתי, חשבתי על היום שאני אחתן את הילדים. וואו, אתה לא מאמין, תקשיב, כל בן, אני מביא פה, אני משתדל להביא פה את הקודקודים, בסדר? נו, ואתה האדם השלישי, ראיינתי איזה הפרק רביעי, כן? נו. כל אחד אומר שאני התחתנתי, אוקיי? אחד אמר לי בשבע ברכות בדרך בחזור מארוחת צהריים, כבר חשבתי שאני צריך לחתן את הילדים, מה אני עושה? והנה עוד פעם. לא, יותר מזה. מהיום שהתחתנתי, אני חשבתי איך אני מחתן את הילדים. אני אז בזמנו עשיתי חשבון שאם אני חוסך 2,500 שקל לחודש, אני יכול להגיע ל1,000,000 שקל אחרי 20 שנה. זה אומר שאני יכול לחתן את הילדים, לתת להם משהו. במושגים של אז, שדירה עלתה $100,000, יכלת לקבל דירה יפהפייה, כן? בבני ברק. לפני דן הקרח. כן, כן. פרדס כץ היה גם דירות $70,000, $80,000. לא משנה, זה היה הראש שלי. אז כל חודש, למרות שאני לא קיבלתי כסף בכולל, אשתי עבדה בשתי עבודות כדי לממן את מה? את המחיה, ושיהיה לנו 2,500 שקל לחיסכון. מהיום שהתחתנתי, לא עבר עליי חודש אחד, בלי שחסכתי לפחות 2,500 שקל. מהיום שהתחתנת? מהיום שהתחתנתי. היום אני חוסך הרבה יותר, כן? אבל מהיום שהתחתנתי... נגיד היום זה 2,700. צמוד למדד. שמע, יש אינפלציה. כן, אבל כן, מהיום שהתחתנתי לא היה חודש אחד שלא חסכתי לפחות 2,500 שקל. בהתחלה זה הלך כמובן להחזרי חובות, כי קנו לנו דירה והיינו צריכים לקחת על עצמנו סכום עתק של 250,000 שקל, ווואו, איך נכסה את זה? אז בשנה הראשונה כמובן נתנו חיסכון אגרסיבי יותר, אבל לאט לאט, כאילו לא היה חודש בלי, לא משנה כמה ילדים נולדו, לא היה חודש בלי חיסכון. אשתך עבדה ומימנה אותך, אוקיי? כן. תראה, זוגות, כי אם הם מתאימים, הם לא מתחתנים. אם הם מתחתנים, הם כנראה שהם לא מתאימים, ואז צריכים להשלים אחד את השני. ממש ככה. עכשיו, איך אתה האדם הכי מחושבן שיש, אני מדמיין את אשתך, בזבזנית לא מבינה מה אתה רוצה מהחיים שלה. אז קודם כל אשתי לא בזבזנית. אני צוחק. אבל כן, אני ואשתי הגענו משני קצוות שונות, המשפחות ממש שונות לחלוטין, שתי קצוות שונות, אבל היא נורא רצתה בעל שישב וילמד, והייתה מוכנה להקריב בשביל זה. עשית לה קומבינה, אמרת לה, אתה רוצה שאני אלמד 2,500 שקל בצד? אני יושב ולומד כמה שאת רוצה. זה אמיתי. תצמידי איזה מדד מחירים לצרכן, אינפלציה ומדד תשומות הבנייה, ואני איתך. לא, אני אומר לך, אני רוצה פה להחמיא לאשתי, שדחפה אותי ותמכה, ועבדה מאוד קשה, והקריבה הרבה דברים, זרקה את כל אורח חיים שהכירה, ונכנסה למוד של קמצנות וחסכנות ואקסלים. אתה יודע שיש לי רשימות של הייתי רושם את כל ההוצאות וההכנסות שלי, יש לי קלסרים במחסן של כל ההוצאות שהיו לי כשהתחתנתי. אם אתה שואל אותי, קובי, כמה עלה שקית חלב ב-2007? רשום לי. אתה אומר, אי אפשר לעבוד עליך. כן, לא, אתה מבין מה אני מדבר איתך? זה פסיכי. ברמה כזאת, ובזכות זה ברוך השם, בנינו את היסודות שלנו בצורה נכונה, בלי שטויות. עכשיו, במקביל אני אשזור. אני כבר בישיבה התחלתי להתעסק עם שוק ההון. נורא משך אותי התחום, הייתי ילד קמצן, הייתי חוסך את הכסף שלי, היה לי דמי כיס, וזה הייתי שם את זה, השקעתי בדולר, השקעתי במניות. אני זוכר עוד את מניות קור שהיו כשהייתי ילד, זה מניה שלא קיימת היום. הייתה מניה מטורפת, טבע בימי הגדולים, ושם התחלתי להכיר את שוק ההון, אוקיי? ובחיים הפרטיים שלי, אני משקיע כבר כמה, מגיל 18, תעשה את החשבון, אנחנו כבר 20 שנה, 20 שנה. אני יותר משקיע מה שכבר לא משקיע. ויש עליות, יש ירידות, אתה יודע, כל תקופה עם השערות שלה. אז יש לי ידע מאוד רחב בשוק ההון, אבל אני לא מדבר עליו לציבור. למה? כי שוק ההון זה שוק מאוד מאוד מסוכן. אפשר להפסיד סכומי עתק בן לילה. הפער בין השקעה לגיטימית להשקעה מסוכנת, לפעמים מסתכמת באות אחת, במניות בארצות הברית זה הולך עם אותיות, אוקיי? למשל לגוגל קוראים לזה גוג, G-O-O-G, אוקיי? טבע זה במקרה טבע, יש חברות שזה רק אות אחת, U, אוקיי? אבל X, לא משנה, ויש גם כל מיני תעודות ממונפות, וכל מיני דברים שהתוחלת שלהם היא שלילית, זה אומר שלאורך זמן זה יגיע לאפס, ככה זה בנוי. רק מה, לפעמים זה כמו אימור, יכול להיות שבדרך תרוויח 100%, אבל בסופו של דבר, לטווח של שנים זה מגיע לאפס. אז זה מספיק שאתה מתלהב, ואתה סוטה באות אחת, או אתה אומר, וואי, הנה, הרווחתי פה, אז אני אעבור, נשקיע בזה. טק נמחק הכסף. טק נמחק הכסף, הפסדים, היו אצלי במהלך השנים, אנשים שהגיעו לגירושין, כתוצאה מהפסדים בשוק ההון, יש כאלה שמכורים לשוק ההון. ממש זה התמכרות, יש כאלה שמכורים. פגשת אנשים מכורים לנדל"ן? כן,
כן, בוודאי. גם נדל"ן זה משהו ממכר, הרצון לשליטה, לעוד שטחים, זה גם, בוודאי שפגשתי אנשים כאלה גם כן, אבל הנזקים ותופעות הלוואי של התמכרות לנדל"ן, הם פחותים ופחות שכיחים משוק ההון. עכשיו בנדל"ן, כדי לעשות טעות ולמחוק את הכסף שלך, אתה צריך להיות ממש, אבל ממש גאון, ויש לך בדרך עורך דין, ויועץ משכנתאות, ויש הליך של לרשום את הנכס על שמך בטאבו וכולי. זה לא לילה אחד ולא 2 ולא 3, והכי חשוב זה לא לחיצת כפתור. בדיוק. אני מבין. עכשיו שנייה רגע אחד, אני מבין שבשוק ההון אתה, בוא נלך רגע על הסקאלה, אתה עושה הוראה, עושה זה, כמעט היית צריך להיות דיין פה בבני ברק באחד הבתי דין המפורסמים, אבל אופס, משהו משתנה בדרך. חכה, כבר נגיע לזה. אז אני קיבלתי את הרקע הכלכלי שלי בעצם משוק ההון. כשאני יודע למשל שהאג"חים עולים, זה אומר שיש פה שוק ההון אמור לרדת באיזשהו דרך, או שזה עושה קושי לשוק ההון. אני רוצה, שנייה, אמרת אג"חים? אגרות? יפה. אג"חים זה אגרות חוב. אגרות חוב זה בעצם מתחיל מאגרות חוב, יש אגרות חוב של המדינה, שהמדינה מנפיקה, שזה נחשב לנכס חסר סיכון, כי אם אתה מאמין שהמדינה תקרוס, אתה בורח מפה. אם אתה פה, זה אומר שאתה מאמין מצוין, רק רציתי שלא ירשי תיבות. והוא אמור לתת את התשואה הכי נמוכה שיש, כי זה נכס חסר סיכון. יפה. הנכס היחיד שנותן תשואה יותר נמוכה מאגרות חוב, מה זה? לא יודע. פיקדונות בבנקים. כי הבנקים רוצים, משום מה אנשים חושבים שפיקדון בבנק יותר בטוח מאגרת חוב של הבנק, או מאגרת חוב של המדינה, ולכן הם שמים את הכסף בבנק, הבנק עוקץ את הפערים. הוא לא קץ, למה הוא קץ? שנייה, זה סלנג. הבנק מרוויח ביושר. נכון, הוא לא אדם ישר? שאתה חושב שהוא יותר בטוח מהמדינה. זה בערך כמו שיש. ולכן אתה משלם את המחיר. נכון. הרי ביני לבינך, מי שומר על הבנקים שלא יפלו? אתה. המדינה. לא, אתה הלקוח שמביא להם את הכסף. אם לא תביא להם את הכסף. הם יכולים להפסיד כספים בדרכים אחרות, ומי שעוצר את הבנקים מליפול, זה בנק ישראל, ששם להם רגולציות, מקל עליהם במידת הצורך וכו'. אז לא הגיוני שאתה לא תבטח במי ששומר על הבנקים. זה כמו שאנשים לפעמים שמים מבטחם בבני אדם, ולא שמים מבטחם בהשם. אני מרגיש שאני נותן לך את שער הביטחון, אבל ממש ככה. אמרנו שכמעט תהיה דיין. אני אגיד לך יותר מזה, בצוק העיתים, לא קשור, אבל בצוק העיתים תבין, לאור כל הסערות האחרונות שיש בחיי, אני מסתובב עם שער הביטחון. אני לא מאמין, אוקיי. זה ספר באמת מדהים, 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 מדהים. שים לב, יש אפילו פה סימניה, איפה אני אוחז. כל פעם שאני מרגיש חולשה, אני קורא את זה, וזה וואו, זה המוטיבטור הכי טוב. אם היה אפשר לפתוח לרבנו יוינה, ערוץ טיק טוק, או סטטוס, או אינסטגרם, להיט. אני אומר לך, להיט. קניתי. מומלץ. זה לא ספר קל. אני קורא את זה, יש איזה תרגום מובנה פה. יש איזה תרגום מובנה. אז מה השם ומה ההוצאה? מהדורת הנני ביודחו, השגחה פרטית. איזה יופי, מצוין, אז הצופים גם יכולים... 17 שקל ששווים לכם כל קורס שבעולם. מנטורים מטורפים. כל פעם שאני רואה פרסומת למנטור, אני אומר, תראו איך אני חוסך עם זה. חסכן, אבל השקעות טובות יש לך. זה השקעה מאוד חכמה, מאוד מאוד חכמה. אוקיי, איפה אנחנו אוחזים? אנחנו אוחזים בזה אז את היסודות שלי, התחלת משוק ההון. בהבנה הכלכלית התחלתי משוק ההון, מטבע הדברים שיש לך כסף, אתה מושקע, אתה גם קורא יותר. אתה על זה. בדיוק. ואני הגעתי לרמות שגם אני נסחפתי, אוקיי? התחלתי מרכישת סתם מתח, והגעתי לכתיבת ומחירת אופציות, שזה בוא נאמר, המקום הכי מסוכן שיש בשוק ההון, זה משמדת כספים מפחידה, והיום אני לא עושה את זה, כן? אני לא עושה אופציות, אבל אני מאוזן, והמטרה שלי היום זה בעצם להרוויח כסף, ולא לקבל ריגושים. היו תקופות שהריגוש משוק ההון השתלט עליי, אבל היום המטרה שלי להרוויח כסף, וברוך השם אני עושה את זה יפה, אז לכן אני יותר סולידי, יותר ברגוע, ברוך השם. אז הגעתי, בעצם כדי להתעסק עם כל המכשירים המתוחכמים הללו, אתה חייב להבין מאוד בכלכלה. חברים יקרים, נהנים מהתוכן? נשמע לכם מעניין? משהו קטן, תלחצו עוקב, זה נותן כוח, לא משנה באיזה פלטפורמה, להמשיך את הפודקאסט הזה. חברים, הערך הוא מטורף. אם אנחנו רוצים להמשיך את זה, אני חייב אתכם איתי ביחד. תלחצו עוקב ופעמון, כדי שתקבלו התראות
וככה הפודקאסט יגיע לכמה שיותר אנשים. תודה, וסליחה על ההפרעה, מיד ממשיכים. בכסף. יפה. יש לדוד שלי ספר, אבא ואמא, איך הגיע כסף לעולם? הוא דוקטורט, הוא דוקטור. אבא ואמא, מאיפה הגיע כסף לעולם? חמוד, יפה מאוד. חמוד מאוד. יריב שולם מומלץ מאוד. מה אתה אומר? תוכן לא ממומן. לא ממומן. דוד שלי היקר, הוא לא מרוויח כסף מהספר הזה. כן. וקיצור, אז יש לי פה את הקמצנות, שהיא כבר בתור ילד הייתי קמצן, יש לי פה את שוק ההון, יש לנו פה יסודות, נדל"ן, יש לנו פה יסודות, ואז התחלתי לעסוק באיזשהו שלב, שהייתי עדיין בכולל, אבל פנו אליי חברים שלי שיצאו לעבוד, ואמרו לי, קובי, אנחנו מרוויחים 20,000 שקל בחודש, ולא גומרים את החודש, איך זה יכול להיות? תלמד אותנו מהניסיון שלך. ואז 20,000 זה היה סכום פסיכי לחודש, כן? בזמנים שהשכר הממוצע היה בערך 7,000 שקל, שכר מינימום היה 4,000, כאלה. בקיצור, ואז לימדתי אותם את היסודות של מה שאני עושה לעצמי בחינם, חברים, הם נורא נהנו, ואז הפנו את החברים שלהם, ואז התחלתי לגבות 1,000 שקל לליווי חודשי. חודש שלם אני שלך ב1,000 שקל, מדהים. וזה היה המון כסף, תחשוב שבכולל, אז קיבלתי 1,000 שקל, בסדר? תבין את זה. בקיצור, זה מאוד הצליח, ואז אחד האנשים שעשיתי להם את הייעוץ להתנהלות כלכלית נכונה, אמר לי, בוא תעשה לי את זה גם בעסק. אמרתי לו, אבל אתה יודע, אין לי הכשרה, ניסיון, השכלה, כלום. מה שעשית לי בבית, אם הצלחת לגרום לאשתי, קיצור, ואז באתי לעסק, ואתה יודע, מהראש שלי דברים, עבדתי שם, וברוך השם היה הצלחה, ואז נכנסתי להיות יועץ עסקי בעצם, כי עם ההצלחה, אנשים לא שואלים אותך מה התעודות, שאתה מצליח, אוקיי, בוא, תביא עוד, רוצים עוד ממך. תעודת ההצלחה. נכון, ואז במקביל, אשתי מנהלת חשבונות. אשתי רצתה עוזרת לבית. אמרתי לה, מה עוזרת? עוזרת עולה 45 שקל. מי יעבוד? היא אמרה לי, לא, אני רוצה עוזרת לבית. אני לא סומכת עליך. פעם בשבוע, לא, אני מנקה מאוד טוב, עד היום... אפשר לשלוח את המספר טלפון? לא, עד היום, כל מוצאי שבת, אני מנקה את כל הכלים של שבת, ואשתי אומרת שאני מנקה יותר טוב מהמנקה, יותר טוב מה עם מדיח? חשבת על זה? ממנה, יש מדיח. אבל בשבת, אשתי מקפידה על כלים אמיתיים, לכבוד שבת. ואני לא יודע אם לכבוד שבת כדי לדפוק אותי, אז המדיח לא מספיק. התחלת להחמיא לה בתחילת הפרק, עכשיו אתה... מחמים, זה לא קשור, זה ביקורת נקודתית. אנחנו רוצים להניח דברים על השולחן, אתה אומר. כן. אז אני שוטף את הכלים, ומה שלא נכנס במדיח, או יש כל מיני כלים, עכשיו יש המצאה חדשה. כלים שאסור לשים אותם במדיח. אתה יודע למה? למה? כדי לדפוק אותך. בדיוק. לא, כל מיני איתורים כאלה. והיא גם אוהבת דווקא את זה. בדיוק. קיצר, אז כל מוצאי שבת יש לי איזה שעה וחצי, לפעמים שעתיים, לאפס את המטבח, כן, ואני ממש מנקה אותו כמו שצריך, מאוד מאוד יסודי. אבל לא, היא לא הסכימה, רצתה עוזרת. ואז היא אמרה לי, אתה יודע מה? ואז היה לנו ככה דיונים כמה חודשים, כל חודש שאין עוזרת אני מרוויח כסף, הכל חשבון, ואז רציתי ללמוד על החשבונות, אוקיי? כדי להבין יותר את החשבונות של העסקים. היא אמרה לי, אם אתה מביא לי עוזרת, אני מלמד אותך הנהלת חשבונות. היא אומרת לי, כמה הנהלת חשבונות? אם תדע הנהלת חשבונות, כמה תרוויח? הרבה יותר, נכון? תביא לי עוזרת. עשיתי חשבון כלכלי, מאז יש לו עוזרת, ומאז אני יודע הנהלת חשבונות, לימדה אותי הנהלת חשבונות, ואז יש לי גם ידע בהנהלת חשבונות, שזה מאוד חשוב, קריאת מאזנים, מטורף, ואז עם שלושת היסודות הללו, אוקיי? וגם לימדה אותי חשבות שכר, אז גם זה כי יש כזאת, אני פה מרים דגל אדום, לצערי במגזר החרדי, האנשים פשוט לא מבינים בשכר, לא מבינים בפנסיה, לא מבינים בכלום, ולכן הם גם לא נותנים את זה לעובדים שלהם, שזה לא חוקי, וזה לא תקין, ופתאום בעל עסק מוצא את עצמו עם חובות של 50, 60, 100, 200, 300 אלף שקל לעובדים, וזה פלילי, וחבל מאוד שיגיעו למקומות האלה, אז לכן כל בעל עסק שלו שהייתי מגיע, ישר קודם כל הייתי בודק, שאין לו פה סיכון, יש כאלה שצריכים לסגור עסק מרוב החובות שלה. נכון, מעסיק 10 שנים עובדים, מגיעים לך אחר כך עם ריביות וריביות, אתה נופל, נכון מאוד. ואז שלושת היסודות האלה, נתנו לי את הידע הכלכלי שיש לי. ואז, מה קרה? אחרי 5-6 שנים, אני כבר בן 28 נגיד, התחילו לחזור אליי לקוחות שעשיתי פעם התנהלות כלכלית נכונה,
אמרו לי, קוביץ', מה זה עבד? יש לי פה 300,000 שקל, מה 200,000 עושים שקל, נפתח לנו קרן השתלמות, לא תאמין. בא אליי בן אדם, אמר לי, תקשיב, יש לי אשתי קרן השתלמות 150,000, לי יש קרן השתלמות 150,000, בוא נקנה דירה. כאילו דירה להשקעה. עם 300,000 שקל, יכלו לקנות דירה להשקעה בבני ברק. זה לא יאומן. היום, עם 300,000 שקל, אני תופס, אתה יודע שאנשים היום קונים בדירה בבני ברק עם 300,000 שקל? אין. יש. אין. יש. בסדר? חכה, נגיע לזה. לא, סתם, סוגריים. דירה להשקעה ב-300,000 שקל בבני ברק? אין. שוב פעם. אין. יש לך 1.99, שמעת? לא קשור, אבל הם לא יוכלו להשלים את העסקה. הכל בסדר. לא יוכלו להשלים את העסקה! לא יוכלו להשלים את העסקה! הרמקול מתפוצץ. אתה מדליק אותי, חכה, אני אמרתי, קובי תהיה רגוע, קובי תדבר יפה. בקיצור, ואז הם חזרו אליי, ואמרו לי, קובי, בוא תדאג לנו למשכנתה. ואני כבר מכיר את הבנקים, כי הייתי מלווה משפחות, אז בדרך כלל אף אחד לא מגיע אליי כשטוב לו. היו מגיעים כשיש חובות וקשיים ומינוסים, עד שהבנק לא היה לוחץ, הם לא היו עושים את הצד, כי זה צד מאוד לא נעים, להיפתח, להיחשף, לבוא, להבין שיש בעיה. אתה יודע כמה זוגות שהאישה הייתה בטוחה שהם עשירים, נוסעת על ג'יפון וזה, והם יושבים מולי ואומרים להם, חברים, תקשיבו, אתם בחובות של 600,000, 500,000, 400,000, אין לכם כסף, העסק בכלל לא מכניס, דמעות, אנשים מבוגרים יושבים ובוכים, כי העולמם נחרב עליהם, זה מאוד קשה. אז הייתי הולך לבנקים, והייתי אומר להם, תקשיבו, זה אני מלווה אותם, התנהלות כלכלית נכונה, בעזרת השם, תנו להם קצת אוויר, יסתדר, פה. והבנקים גם כן ראו, לא יום, לא יומיים, לא חודש, לא חודשיים, לא שנה, לא שנתיים, אחרי כמה שנים, הם ראו שקובי תורן להם בתמונה, אז הדברים מסתדרים, אז הם נתנו בי אמון, אז גם במשכנתאות, אוקיי, מה הבעיה? להבין מה הסיכוי שהריביות יעלו או ירדו, יש לי את זה כבר משוק ההון, להבין את הרגולציה של בנק ישראל, אז לא היה כל כך רגולציה, היה פחות. אני קורא, ומבין, כן, קורא ומבין, אין פה משהו כאילו מדע טילים. קשרים עם בבנקים כבר יש לי, אוקיי? וככה בעצם נכנסתי לתחום של ייעוץ משכנתאות, ולאט לאט גיליתי שאני יותר אוהב משכנתאות מאשר ייעוץ עסקי, כי בייעוץ עסקי ובהתנהלות כלכלית נכונה, היינו מסכמים, כן, לא מבזבזים, יש תקציב, יושבים כל שבוע לבדוק את האקסל, וזה לא קורה! יפה מאוד! מוזר! וזה מתסכל, כי אני לא באתי לפה בשביל לעשות כסף, אני באתי כדי לעזור לך, ואתה לא עוזר לעצמך, אז אני לא רואה התקדמות, עסקים זה דברים פשוטים, אנשים זה דברים מסובכים, אין על אקסל. בקיצור, ואז ראיתי שאני יותר אוהב את המשכנתאות, ועשיתי מהלך אמיץ, חתכתי את כל התחום של הייעוץ העסקי, ואני התמקדתי במשכנתאות, ונורא נהניתי, וברוך השם, אני טוב בזה, ואני אוהב לתת שירות לאנשים, ואנשים מחזירים לי אהבה בחזרה. מי שפעם אחת לוקח ממני משכנתה, זהו, את הדירה הבאה והשנייה והשלישית, אצלי. אז אני מאוד רגוע, וגם זה, אני מדבר איתך עכשיו, אחרי... אם אתה עושה לו משכנתה נכונה, הוא גם יגיע לדירה שנייה ושלישית. כן, נכון? אני מדבר איתך עכשיו אחרי 13 שנות ניסיון, אבל אתה צריך להבין שזה, הביטחון עצמי הולך ונבנה, ורק בשלוש שנים האחרונות קיבלתי את הביטחון עצמי, וההבנה של הכוח שלי הוא שלי. הייתי למשל באיזה יריד, היה שם 4 יועצי משכנתאות, וכאילו הם יכולו ללכת לכל מי שהם רוצים, הם לא אמורים ללכת אליי, וראיתי שכל מי שכבר הכיר אותי קודם, חוזר אליי. זה נתן לי ביטחון עצמי מטורף להבין שאוקיי, מי ששלי שלי. אוקיי? הם מכירים אותי, טעמו את הטעם הטוב של השירות. מי שלא שלי גם שלי. לא, אין לי יכולת בכלל להכיל, הרי בינינו, אם נגיד כל הארץ באים אליי. עזוב, אני מקבל, נניח ובאים... אתה עם משרד, אתה עובד, אתה לא עושה הכל לבד. נכון, אבל עדיין אין לי יכולת היום לקבל את כל הלקוחות בעולם. אף אחד לא אומר בעולם. בארץ. אוקיי. גם בבני ברק אין לי יכולת לקבל את כל הלקוחות של בני ברק, אני צריך להגדיל משרד, ייקח לי זמן לעשות את זה, אוקיי? לכן, אין לי צורך, אני לא רוצה לטרוף את כל העולם בכלל. היום העסק שלי הוא לא בנוי בצורה שאני מחפש לגדול כמה שיותר, ממש לא. אוקיי? אם הייתי מחפש לגדול כמה שיותר, הייתי מביא עוד צוות. הייתי מגדיל, אבל לא, כי אני נהנה במקום שלי, מהטפטוף הזה של הלקוחות שלי, מהפרסום האורגני שאני עושה, אני בעצם לא משלם כסף על פרסום. כל הפרסום שלי זה, אתה יודע, אנשים שהחליטו לעקוב אחריי, ברשתות החברתיות, בסטטוס, דברים כאלה. וטוב לי, באמת, הקצב של זרימה עובדת לך יופי. נהדר. זה הפרסום הכי טוב שיכול להיות. נכון, ברוך השם. אורגני זה אורגני.
כן, לא נכון, סתם. נכון. בוא נאמר 90% מהטלפונים שאני מקבל, לקוחות סוגרים. אני מכיר, אני מבין, אני יודע שאתה מכיר קצת את המספרים, כן. וזה לא, שאתה אומר את זה מהשפה ולחוץ, 90% מהלקוחות סוגרים, 90%. אז אתה משקיע במקומות אם המתאימים. יש לי עכשיו טלפון ולא עניתי לו, 90% שהפסדתי לקוח בגללך. קובי, תודה שלא ענית לו, אבל אני חושב שאם 90% הוא ירד ל-75, אתה גם תצליח לסגור אותו אחרי הפרק. זה מחיר שאני מוכן לשלם בשביל הפודקאסט. איזה יופי, דבר ראשון זה מאוד מוערך. מותר לי גם להחמיא לך, לא? תודה, וואי, אני מסמיק. יש? כן, יש. אוקיי, אז יש לך יסודות בטונדות. נכון. הנה, אתה רואה, מדברים על זה, ויש לי פלאפון. אוקיי. לא, אם אצלך זה 100% סגירה, אז אתה חייב לענות. כי זה לקוח, לא, זה כסף בנקר. זה כאילו אתה שילמת עכשיו כסף חי לזה. אז זה בדיוק העניין, צריך לדעת איפה להשקיע. כן. טווח ארוך או טווח קצר. יפה מאוד, אהבתי. וכל הזמן, האמת היא שכל הזמן יש לי את ההקצוץ הזה. קובי, תגדל, תפתח עוד. ויכול להיות שזה יקרה יום אחד. אבל זה תהליך, אני בתהליך אתה אדם מאוד מחושב. אני לא יודע לאן הוא יוביל. מבחינה כלכלית יש לי את היכולת עכשיו להביא עכשיו עוד 3, 4, 5, 10 עובדים, לתת להם עמדות ולעוף. אפילו במשרדים שלי יש מקום. המשרד שלך ענק, נראה לי אתה יושב שם לבד. לא, אני ויש לי שם את העובדת שמנהלת את התיקים, ויש לי שם את התיווך גם כן, אז יש שם מקום. הוא לא ענק, למה ענק? יפה נחמד, לא ענק. בקיצור, אבל יש שם מקום להגדיל אותו. ואני עדיין לא שם, אני עדיין לא רוצה את זה. אבל יכול להיות שאני ארצה מחר. זה תהליך של התפתחות. כמה שנים אתה במשכנתאות? 13. 13 שנה אתה במשכנתאות עושה... כמה תיקים עשית ב-13 שנה? אתה בטוח את המספר. מלא. לא, זה לא לחשיפה, כי כולם ישר יושבים. כמה הוא עשה? כמה כסף? אתה יודע, שהישראלי נכנס לאירוע, הוא מסתכל ואומר, וואו, 1,000 מקומות, 200 שקל כרטיס. תשהו, הבן אדם יצא עכשיו לא שוכח שזה וזה וזה וזה. וזה לך סוד? כל מקום שאני ואשתי הולכים, זה מה שאנחנו מסתכלים. ישר, מגיעים לאיזה עסק, אנחנו אומרים רגע, העסק הזה לא עובד טוב, ייפול, ילך. יש לנו חוזה הצלחה, יש לנו מטורפים. אתה אומר, זה DNA, זה MRI, אתה עושה לעסק בשנייה. עזוב, קופיקס, אני הוצאתי פוסט, שהמודל הכלכלי של קופיקס, אפשר לראות הכל ברשתות, זה עם תאריכים, הוא לא יכול להתקיים. לא תבוא אותך להוצאה דיבה? לא, ראית מה זה? אבא שלי בזמנו, אוקיי, גם אמר על המודל הזה שהוא לא יעבוד, כמעט לא תפסתי את אבא שלי על טעויות, אוקיי, אבא שזה מי חשוב, מי שלא מכיר. חכה, מותר לי לקנח את האף פה? בשמחה רבה, איפה הוא נכון? 1, 2 לענייננו, אתה רואה? תוך כדי. חכה, אני שומר איזה כמה זמן. וואי, בוא נאחי, אנחנו עוד לא הגענו. החלק המעניין עוד לפנינו. אתה רואה מה זה? ניוור זה מאלי אקספרס. שרפ. מה הבעיה? מותר. הרי אני חולה על זרועות, מאוד על זרועות. ואצלי במשרד אני גם קונה זרועות מכל מיני, יש לי כמויות של זרועות. אבל סבבה. טוב. תוריד בעריכה. תקשיב רגע, קובי. לא, הידע פה נשפך בכל התחומים. 13 שנה, לבריאות, 13 שנה אתה במשכנתאות. כן. מה גורם לך היום בעיר אחד להגיד, אוקיי, אני יודע משכנתאות, אני יודע שוק ההון, אני יודע פיננסים, אני יודע התנהלות כלכלית, אני רוצה נדל"ן. מה שקרה זה ככה, כמו שאמרתי לך, איך הגעתי למשכנתאות? הלקוחות. חזרו. איך הגעתי להיות עסקי? הלקוחות. אמרו לי, גם פה, מה שקרה, במשך תקופה ממושכת, אנשים הגיעו, הלקוחות אמרו לי, קובי, אני רוצה שאתה תמכור לי את הדירה, עליך אני סומך, אתה תמכור לי את הדירה, אומר לי, בן אדם אומר, המתווכים כולם נוכלים, עליך אני סומך. ואתה אומר, טוב, מבקשים, מה אני אגיד להם? יש כזאת דעה רווחת שכאילו המתווכים הם נוכלים, וזה ממש לא נכון. שם מתווך למתווך, הוא שרלטן. שם נרדף התכוון. שם נרדף, סליחה. כן, אני לא מסכים עם זה, אבל לא משנה, כי אני בענף, אבל זה לא משנה. בקיצור, אמרו לי, קובי, אתה תמכור לנו, תעשה לנו, תן לי השקעה, יש לי לקוחות, ברוך השם, בעלי הון רב. קובי, יש לך משהו להציע, יש לך מה... ואני אמרתי, אני במשכנתאות, אני אוהב את המשכנתאות, אוהב את סלי, מספרים, כן, בנקים. כן, אנשים, את כל האקשן, זה אקשן. יש אנשים שחושבים שזה משעמם, אני חי את זה, זה אדרנלין. אם הבנק אומר לך לא, אוי ואבוי לו. כן, כאלה. הוא יקבל שיחת טלפון ממך. בדיוק. לא, אם המצב חמור, אני מגיע פיזית לבנק, ואז סדום ועמורה. וקיצור,
אני מאוד אוהב לטייל בבנקים שאני עובד איתם, מגיע, זה עוזר, לא תאמין כמה שהאכל רגלים, קו 11, בנדל"ן. יש דברים שאי אפשר לעשות אותם במרחוק, אין, חייבים. אנשים מגיעים, אנחנו אומרים לך, קובי, אנחנו רוצים נדל"ן. יופי, ואני אומר, לא, אני במשכנתאות, לא, אבל אנחנו רוצים נדל"ן. אבל אני במשכנתאות. אבל אנחנו רוצים נדל"ן. יפה מאוד, ככה זה, בעצם התנהלתי ככה, עד שבמשך תקופה, עד שבאחד הכנסים לענייני נדל"ן, שמשה הרשלר עשה, הוא מתעסק גם כאן בתחום הנדל"ן, התחדשות עירונית וכולי, פגשתי שם את ורדית ברוורמן. ורדית ברוורמן, היא גרה לידי כשהייתי ילד, הייתי חבר של הילדים שלה, והיא מתווכת, והיא אמרה לי, קובי, אנחנו חייבים לעשות משהו ביחד. קיצר, ואז הכל התנקז, תפסה אותי ככה בעסק של נדל"ן, ויאללה, אמרתי לה, בוא נשב. ואז נפגשנו, ובעצם החלטנו לפתוח ביחד סוכנות נדל"ן, וזה היה לפני 2 בערך, ומאז הכל היסטוריה. תיווך אשכנזי, תיווך של 60 שנה בבני ברק, פנה אליי, אמר לי, אני עושה יריד בבני ברק, זה היה במאי 2022, מאי 2023, סליחה, רגע, 23, זה היה במאי 2023, שוק הנדל"ן היה אז מת, זה היה בדיוק אחרי עליית הריביות, המספרים ירדו, תיווך אשכנזי מחליט לעשות יריד, והוא הציע לי לעשות איתו את היריד ביחד, אני הביא את הלקוחות שלי, הוא יביא את הלקוחות שלו, הוא גם ארגן את הכל, ויביא הצעות אטרקטיביות כמובן, ואז אני הייתי כולה 60 יום, היה לי משרד תיווך של 60 יום, לא היה משרד תיווך של 60 שנה, ושיתוף פעולה, כן, מדהים, וזו הייתה טבילת האש הרצינית שלי, אתה יודע, בתחום הנדל"ן, כי סך הכל לפני חודשיים פתחתי את זה, והיה שם הצלחה מאוד מאוד גדולה, ולמרות שהשוק היה מת, עשינו שם מחירות מאוד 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 יפות, היינו בהלם, כאילו מכרנו יותר מהמכסה שכאילו פתחו לנו פרויקטים חדשים, שלא היינו אמורים למכור שם ביריד, מרוב כי גמרנו את הקודמים, מחירים נהדרים, כל מי שקנה שם דירה הרוויח בענק, היו אנשים שהגיעו ואמרו לי, תשמע, כאילו מספרים לך, יש כמה הון עצמי יש לך, אתה יודע, בודקים כל לקוח, מה יש לו, מה אין לו, כן, יש לי 600,000 שקל, בבסדנו, שם אני מרוויח 8% לשנה, מה אתה אומר? היה לי 2 כאלה, שלא רכשו דירה, כי בסדנו הרבה יותר אטרקטיבי, ולצערי, אין להם לא דירה ולא בסדנו. ולא כסף. אני אומר לך, אמיתי, אנשים, הלב שלי נקרא, כשתבין, הם יכלו להיות היום עם דירה, ועם עוד רווח מטורף, כי מחירי הדירו, כאילו, היה שם גם הצעות מעולות, וגם המחירים עלו. אנחנו ב-22, ואנחנו כן, ממש סיפור עצוב, שאתה יודע, גם זה מתחבר לכל המקומות שלי בחיים, כי אני רואה את ההשלכות של כל העוקצים והנוכליות, וההונאות שרצות במגזר, אני רואה את זה באנשים, בחדלות עונים שלהם. בינם שהיה אמור להיות לו דירה, עכשיו אין. ככה. 1 ל-1. כן, אז, וזה הורס משפחות, הורס, אתה רואה את המבט הכבוי שלהם בעיניים, זה אנשים מבוגרים שקיבלו אירועים לבביים, בגלל ההפסדים האלה, סיפור עצוב, לא משנה, בוא נחזור לענייננו, איפה אנחנו בנדל"ן, יריד מחירות, אש, הצלחות. ככה היה יריד, ככה הבנתי שהקהל שלי מחפש את זה באמת, ולא סתם עבד עליי, יאללה, אתה יודע, קובי בוא תעשה נדל"ן, זהו, משם הגעתי לתחום הנדל"ן, כוכבית ששכחתי אותה אפילו, ויש אנשים שלא יודעים, ופה אני פונה לקהל. אני התעסקתי בכספים, בשנת 2017, לא זוכר מתי, אמרתי לעצמי, קובי, תשמע, את עולם התורה אתה מכיר, את עולם הכלכלה אתה מכיר, אבל בוא תעשה תעודה, משהו שזה, ואז נרשמתי לתואר שחשבתי שהוא הכי מתאים לתחום שלי, זה תואר בכלכלה עם התמחות בשמאות מקרקעין. וואלה. במכללה למנהל, לא קורס, לא סדנה, לא תואר, של המלאג. לא, כי היה לי, בדיוק שבוע שעבר, אמרתי למישהו שיש לי תואר בכלכלה עם התמחות בשמאות מקרקעין, אמר לי, קובי, נו, תעודה. אני אומר לו, לא, תואר. קובי, די, אל תעבוד עליי. אתה צריכת לשבת 3 שנים. לא, כמה זה? 2? יש לי יכולות ריכוז מאוד מאוד גדולות. אוקיי. אני יכול לשבת גם 8 שעות ולעבוד ככה. יש לי 2 משרדים, משרד אחד ברחוב ירושלים, משרד אחד ליד הבית. המשרד ליד הבית, אני יושב ככה. יש לי פה הכל בהישג יד, מסכים ענקיים, פה המדפסת, כל מה שאני צריך פה לידי, יושב ככה, אני יכול לשבת גם 8 שעות ברצף ולעבוד. וואלה. כן, זה מדהים. אתה יודע, שירותים את זה פעם וזה, אבל יש לי יכולות ריכוז מאוד מאוד גבוהות. כמה זמן עשית את התואר? 3.5 שנים.
ועשיתי גם מכינה. הייתי לעשות גם מכינה. תקשיב, והמכינה הייתה חוויה, וואו, לוקחים אותך מאפס לרמה של... וואו, הייתי יושב ככה, מרותק, דופק, ממש נהניתי מזה. קובי, איך משתלב? רגע, שנייה, אז יש לי גם תואר בכלכלה עם התמחות בשמות מקרקעין, אז יש לי הבנה בנדל"ן, אוקיי? תקשיב, עד עכשיו דיברת על עצמך, בסדר? אני בהחלט חושב שנתת פה סקירה מטורפת למילה, לזוג מילים קובי טור עיניים. קובי טור עיניים, קובי טור עיניים, ועכשיו פתאום בום, זה קובי טור עיניים. הנה, למשל, נתת על מגע של כסף, אתה מבין למה הייתי מבולבל? נו. אתה מבין למה, אי אפשר להכיר אותך. תראה כמה זה, אנחנו 40 דקות, חצי שעה רק מדברים על מי זה קובי טור עיניים. למה? כי זה גם ככה תמצתנו את זה. עכשיו אני שואל אותך... איזה נרקיסיזם, מי מלא. תוריד איזה חצי בעריכה. אל תדאג. הכל טוב. זה בסדר גמור, כי זה חשוב, אוקיי? שאמרת פה הרבה מאוד דברים עכשיו, לכן אני רוצה להגיע לנקודה שאתה איש של אקסלים. כן. ונדל"ן ואקסלים חדו. מה קורה לנו? מה קרה לנו ומה זה? למה הפודקאסט, האדם, ה-DNA שזורם יותר, אבא שלי, אדם ישר כמו סרגל, קיבלתי ממנו כנראה קצת, לא הרבה, אבל קצת, אוקיי? וכואב, והחלטתי שאני פותח את הפודקאסט הזה כדי להביא צבע אחר. צבע אחר. נדל"ן תקנו, נדל"ן תקנו, נדל"ן תקנו, נדל"ן, יש לו הסבר, אוקיי? שאני יושב מול בן אדם, אומר לי, תקשיב, באקסל זה לא עובד, אני אומר לו, אם זה לא יעבוד באקסל, זה לא יעבוד בשום דבר אחר, כי תוציא, שם תגלה, ואם לא תראה שם, אז כנראה זה לא קיים. ופה אני רוצה לגעת, אני רוצה להניח את הנקודה הזאת, ואני רוצה להגיד לך, קובי היקר, יש לך המון שנים, אני רוצה עכשיו לשבת איתך, הבאנו דף ואת, אני לא עושה את זה, אני רוצה לנתח איתך עסקה, של 3 מיליון שקל, בתנאי תשלום של 10.90, אוקיי? לבן אדם יש הון עצמי של 10%, אוקיי? 10%, אמרנו דירות בבני ברק ב3 מיליון שקל? כן. זה ההון עצמי שיש לו, קובי, והוא ניגש לעסקה. אתה לא ממליץ לו אם היא טובה או לא, הוא בפנים. אוקיי? כי הוא מגיע לך לייעוץ, הוא יהיה בטוח שתגנב לו את העסקה, והוא יגיד, הנה, קובי אמר לי לא, והוא אחר כך ילך לקנות לי את זה, ולא, והוא אמר לי כן, הוא חתם כבר, הוא מגיע לך, הוא אומר לך, קובי היקר, תעשה לי חשבון, מה העלויות שיש לי עד ה-120 של הדירה, שמבחינתי זה מחירה. מכרתי את הדירה, קיבלתי כסף בחשבון, סיימתי את הסיבוב הזה. כן. 1, 2, 3, התחלנו. כן, שנייה. ככה. קודם כל, אני רוצה להחזיר אותך אחורה, אוקיי? אמרת, אקסל ונדל"ן הולכים ביחד. נכון מאוד, איפה אנחנו, אבל קשה לנו לראות את זה, כי יש שיווקים מאוד מאוד אגרסיביים, שלא תמיד משווקים את מה שטוב לך, הלקוח, אלא הם משווקים... חלומות. יפה מאוד, חלומות. יפה מאוד, אלא משווקים את מה שטוב למשווק, אוקיי? וזה בעיה. עכשיו, איפה זה לא עובד, הדרים והחלומות האלה? בשוק המשרדים. אוקיי. שבאדם קודם משרד, מה הוא רוצה? הוא לא מוכרים לו חלום על הדירה שהבן שלו אולי יגור שם, או שהוא עצמו אולי יגור שם, או עליית ערך שהוא לא יודע. שוק המשרדים זה שוק קר. אני קונה משרד כדי... צועה, כסף. יפה מאוד. ואתמול התקשר אליי סמנכ"ל בחברת נדל"ן גדולה, שחשקה נפשו באיזה נכס מתחם משרדים, עולה 6 מיליון שקל. אומר לי, קובי, כמה מימון אתה יכול להביא לי? אמרתי לו, 80% מימון. כי אני יודע להביא 80% מימון לנכס מסחרי, לקוח איכותי. ואז הוא אומר לי, רגע, אבל כמה ישלם כל חודש? אמרתי לו, זה יוצא משהו כמו נניח 40,000 שקל, אוקיי? כי הריבית בנדל"ן משרדי זה פריים פלוס 1 לפחות, אוקיי? זה ללקוחות איכותיים, שזה 7% כיום. הוא אומר לי, 7%? לא 5%? כמו בדירות? לא. בנדל"ן מסחרי משלמים 7%. הוא אומר לי, זה נזקה. אז זה נזקה. אבל זה בשיחת עבוד של דקה. שנייה, כי הוא מהתחום, הוא מבין. אוקיי. הוא אומר לי, קובי, אני נזקה. אני לא אתחון מים. אני לא יקבל 40,000 שקל בכל שכירות, וישלם אותם לבנק. ועוד צריך להוסיף כסף מהכיס. ועוד שילמתי את ה-20% של ההון העצמי, שאותם אני... יכול למנף במקומות אחרים. יפה, ולא נדבר על זה שהנכס לא תמיד מוזכר, נכסים מסחריים למשל, יכולים לעמוד ריקים גם חצי שנה. נכון. לך תסתובב ברחוב רבי עקיבא בבני ברק, יש שם עשרות חנויות ריקות, לא מוזכרות, אוקיי? ובדירה זה פחות מצוי שהיא לא מוזכרת זמן, כל כך הרבה זמן, ולא, הוא אומר לי נזקה. הוא אומר לי, קובי, אז מה עושים? אבל מה עושים? כאילו לא הגיוני, משהו פה... אמרתי לו, אתה צריך לפנות למוכר, ולא תקשיב. הנכס מניב גבוה מדי, אם תוריד את המחיר ל-XYZ, יעשה לי שכל עם זה, אז אני אקנה. זה בשוק המשרדים, שהשחקנים בשוק המשרדים הם אנשי עסקים,
שלא לא אנשים רגילים מהשורה שמוכרים להם חלומות. יפה, אני עכשיו בכוונה. עכשיו, בוא נגיע לדוגמה שלך, אמרת פונה אליי, שזה גם קורה המון, יש שתי סוג אנשים, יש אלה שפונים אליי לפני שהם נכנסים לעסקה, מקבלים את כל המידע, את כל השירות, וגם זה יותר זול, כי לבוא מראש ולצייר יותר קל מאשר לבוא ולתקן את הטעויות שלהם, והלחץ והבלגן. אז לכן, יש את אלה שבאים מראש, מתייעצים, יודעים מה הם יכולים, מה הם לא יכולים, ופועלים לפי זה, ויש כאלה כמוך שמנחיתים עליי. יפה, למה אני עושה את זה? אתה יודע למה? אני אגיד לך למה, כי בפרקים הקודמים אמרתי, 1, 2, תעשו, תיזהרו, תעשו ככה, כללים. אני רוצה לקחת רגע את הגלולה ולהפוך אותה. אני רוצה לשנות את כללי המשחק. הפודקאסט הזה הוקם כדי לשנות את כללי המשחק, אוקיי? אוקיי. עכשיו אני רוצה, אחרי ששיחקנו את המשחק, לדעת מה המחיר שהוא שילם על זה, אבל עד האגורה האחרונה, קובי, אתה אקסל. אין בעיה, אני אקסל, התחלנו. בן אדם קונה דירת, למה בן אדם קונה דירה ב3 מיליון בבני ברק? להשקעה או למגורים? להשקעה. זאת אומרת רגע, יודע מה? לא, חכה, אני אסביר לך למה. יש הבדל מהותי בשוק הנדל"ן, בין בן אדם שקונה דירה ראשונה, לבן אדם שקונה דירה שנייה. אז עכשיו אני לא אגלה לך אם זה דירה שנייה או שלישית, או ראשונה או שנייה שלו, כי אני רוצה שתעשה לי את החשבון כעסקה, אחר כך אנחנו נוסיף מיסים, בסדר? עכשיו חכה, אני אגיד לך עוד משהו, אמרת לי מגורים או השקעה, היום אני ישבתי עם לקוח, אוקיי? הוא אומר, תקשיב, מקסימום אני איך לגור שם. אמרתי לו, תראה, השקעה אתה לא נותן לעצמך פיצוי מקסימום, לא גרים ומשקיעים, משקיעים כמשקיעים, גרים כגרים, תגור איפה שאתה רוצה, לא בדרך כלל שם עליות ערך לא יקרו, אוקיי? בדרך כלל שאנחנו רוצים לגור. בוא נעשה את זה כרגע, פלט, ישר על הדף, קובי, ביצעתי את העסקה, אני חייב שתציל אותי, חייב, הבנק יתקשר, אין לי מה לעשות. 1, 2 התחלנו. יאללה, שנייה, אז בן אדם קנה דירה ב3 מיליון, נכון? נכון. יופי. 4.5 שנים. שנייה, רגע. אין לו דירה בבעלותו? אמרתי לך, אני לא אגלה לך, כרגע אנחנו מייחסים שזו דירה ראשונה שלו. אוקיי, נגיד אין דירה, אני עושה אין דירה. יופי, אז יש לו פה מס רכישה מופחת, עד 2 מיליון הוא לא משלם מס רכישה, אוקיי. מ2 מיליון ועלה, אני עושה את זה בהערכה גסה, יש לו פה משהו נגיד 3.5%, ואז עוד איזה מדרגה של 5%, נניח 45,000 מס רכישה. 45,000 מס רכישה. תיווך היה לו? בוודאי. 2% פלוס מע"מ, תעשה איזה 60, ועוד מע"מ, המע"מ עלה ל-18%, אתה יודע? נכון, אז תעשה לנו את החשבון, אני רוצה לדעת את זה בדיוק. כן. 45 אמרנו, מס. 70,800. רכישה. אני מגיע ל-70,000, תן לי להגיע, בסדר? פלוס מע"מ. תיווך. עכשיו, כמה הון עצמי הוא שם? 300,000. לא. הון עצמי, זה הון עצמי שיש לו, יש לו 300,000 שקל. אז הוא לא, אנחנו נתקע בהמשך. אבל אני לא יודע מה אתה רוצה, אני קניתי את הדירה, קובי. שנייה, אוקיי, תפעיל קשרים עם היזם. כבר נגיע לזה. אוקיי, אז יש לנו פה, הוא שם 10.90, הבנתי, אז 300,000 הון עצמי, מאיפה הוא הביא אותם? היה לו, כן. לחשב לך תשואה אלטרנטיבית או לא? בוודאי, תקשיב, אני הגעתי לך עכשיו, אני רוצה שתסביר, תראה, את כל התמונה אני רוצה לדעת. טוב, 300,000 שקל, נגיד שזה 4% בקרן כספית, נגיד, אפילו זה יותר 4.2, יש לו פה כל שנה 12,600. זה רווח שהוא יוכל לעשות רגע, שנייה, שים את זה רגע למטה. כן, זה בצד, אלטרנטיבי, 12,600, חסר סיכון כמובן. זה חסר סיכון. 12,600? כן. אוקיי. לשנה. אנחנו רגע אחד בהוצאות, אוקיי, יש לנו על זה, אוקיי, יש לו ייעוץ משכנתאות. הלוואת קבלן שהוא צריך להוציא. יפה, הלוואת קבלן, אז הקבלן ספג. הרבה מאוד כבר היום לא סופגים. נניח שכן. כן. בוא, זרמנו. יפה, מדד, צמוד למדד, לא צמוד למדד? תקשיב, יש לו גידור מדד, או גידור מדד של איזה 50,000 שקל, או צמוד מדד, אוקיי, אני רוצה לקרוא אותך. 50,000 מדד, יאללה. שכאילו זה גידור, כן, זה מאוד קטן. אז זה כאילו זה קצת, בסדר? כן, כי זה 3 מיליון שקל. יפה. בדרך כלל לא נוסעים דבר כזה, אבל זה מה ששילם. נכון. אוקיי. ייעוץ משכנתאות אין לו כרגע, אמרנו. נכון. כרגע אין לו, יהיה לו בהמשך. יש לו, העסקה אני רוצה לחשבן אותה כעסקה. בסדר, חכה, נגיע. תראה שהוא לא הגיע לשלם לייעוץ משכנתאות. כן, תגיע לזה. אני דופק את עצמי, אתה מבין? אין ייעוץ משכנתאות. מה יש לנו פה בעצם? עורך דין יזם 6,000, עורך דין לקוח עוד 6,000, נגיד עשה לו מחיר כי זה מקבלן, אז זה יותר זול. אתה מכיר עורך דין שעושה ב6,000 שקל? לרכישה מקבלן יש כאלה 3 מיליון שקל? כן, כן. אוקיי. ברכישה מקבלן... הרוב לוקחים כמה? תלוי.
יש טווחים. 6,000 שקל זה כמעט ולא נמצא. זרום, זה בני ברק. הלאה. זה בני ברק? אתה אומר, אתה כל כך בטוח שהוא לא יגיע לסיום העסקה, שאתה אפילו לא... כן, כן, אני מנסה להקל עליו, לא להקשות עליו. אוקיי, זה בגדול מה שיש לו לחתימת ליווי, יש כאלה לוקחים ליווי, יש ליווי או אין ליווי? נגיד בלי ליווי. בלי ליווי. יופי, חסכנו לו. יפה, אז יש לנו פה, בינתיים אנחנו אוחזים, חכה רגע, 45 ועוד 70 ועוד 50, גידור, 62. סך הכל 177,000. הוצאות נלוות. רגע, שנייה, אבל יש לך פה קאץ'. כמה הגענו? ל-70? 177,000. 177. אבל אתה אמרת שהוא הביא הון עצמי 300,000. נכון. לפי החשבון שלך הוא הביא הון עצמי של 477,000. אז אני אגיד לך מה מתווך אמר לי. אוקיי, אני עשיתי את העסקה הזאת. אוקיי, אני כרגע משחק את הלקוח. אוי, צמרמורות. לא עשיתי את העסקה. אני שולח לך את ה... תירגע, לא עשיתי את העסקה הזאת. המציג אינו שחקן. המציג אינו שחקן, זה סימולציה בלבד. לא לנסות בבית. אבל חברים, קחו דף ועט, תרשמו את הדברים, כי ככה עושים נדל"ן. לא בשום צורה אחרת, חברים. דף ועט, לא חלומות. אנחנו ממשיכים. לא, שנייה, אני מבקש ממך, שאחרי זה בעריכה, אנחנו נעלה תעלה את החישוב יפה. מצוין. בדיוק. עכשיו אני אומר לך, קובי, אני ישבתי עם המתווך, הוא אמר לי, תמר, אל תדאג, יש לי יועץ משכנתאות פצצה, מסדר לך את 170,000 שקל בהחזר חודשי. חכה, אתה אומר זה בהלוואה. נכון. אין בעיה. אז אם ככה, בוא נהיה יותר מתוחכמים. ה-50,000 של הצמדה למדד, הוא ישלם אותו לקבלן, נגיד בסוף, לא כבר עכשיו. שוב פעם. אז מחיר הדירה יהיה 350, ככה עושים. אוקיי, השאלה אם הוא לא, הוא ייקח לי על זה ריבית של... לא, נגיד שהוא זורם. תהיה קצת לטובת הלקוח. הוא זורם, בסדר. אז יש לנו פה 127,000 שקל. אוקיי. זה אדם טוב אתה, אתה באמת אדם טוב, כי הקבלן לא כזה טוב. לא, אפשר. בוא, בן אדם קונה 3 מיליון. אז יש לנו פה 127,000. 127,000 בהלוואת עובר ושב הכי זולה שיש היום בשוק, זה בבנק פועלים פריים פלוס 1 ללקוחות איכותיים אולטרה. בואו נשים את זה לפי איזה 7%. כמה אנחנו מחזיקים? בוא נגיד שאנחנו לוקחים חשבון, שאני לא יכול למכור את הדירה הזאת לפני 1.5 שנה. חכה. אני לא מחשב עכשיו כמה זה מכביד עליו בחודשי. לא, אני רוצה את כמה יעלה לו. לא, רק הריבית. ברור, אבל אתה מחשבן ריבית לכמה זמן? לשנה. איזה שנה? העסקה הזאת... חכה, נתחיל משנה. אז זה 8,890 ש"ח לשנה עוד. חכה, כבר נכפיל את זה. בינתיים עלה לו פה 21,500 שקל, כי הרווח האלטרנטיבי ועוד הריבית על הזה. אוקיי. הלאה, בוא נתקדם. אז יש לנו פה, אוקיי, 177,000, התקדמנו, יופי. הלאה, זרום איתי, מה הלאה? אני זורם איתך. דבר ראשון, שכירות? שנייה, רגע, חכה, איך הגעת לשכירות? זה דירת קבלן. לא, איפה הוא גר היום? הוא גר בשכירות, ברור. יפה. כמה לו שכירות? טוב, נשים את השכירות בצד, הלאה. בסדר? כמה שכירות עולה לו היום? עולה לו 4,500 שקל. 4,000. בבני ברק השוק השכירות עכשיו על הפנים, אפשר למצוא דירות יפהפיות ב-4,000 שקל. אתה אומר לעבור דירה, אשתי לא מסכימה. לא, במאמר מוסגר, שוק השכירות בבני ברק על הפנים. יותר זול מביתר, שאתה חוטף שם מנהרות בדרך, לא משנה. הלאה. שכירות 4,000 ש"ח. זה כפול? חכה נעשה את הכפול. הלאה, אכלוס מתי? 4.5 שנים. יפה, זאת אומרת, קח את ה-12,600 כפול ועוד 8,890, זה 21,490 כפול 4.5 שנים. נכון, לא, זה כפול 6 שנים. למה 6? כי אני צריך להחזיק את הדירה 1.5 שנה לאחר מכן, אני לא יכול למכור אותה ביום... כי אז זה לא מס שבח. נכון. בהנחה, אם יהיה רווח. אמרו לי שאני צריך להחזיק את זה 1.5 שנה, אני מחשבן את העסקה. טוב, 130,000 ש"ח. 130,000 שקל אנחנו עלויות. שכירות פלוס הלוואה? כן. לא, בלי שכירות. בלי שכירות. אני אגיד לך למה לא מכניס שכירות? כי אתם תגלו בסוף שיותר קל, יותר זול לשכור דירה מאשר לגור בדירה. אז שים את זה בצד. יופי. סך הכל עלויות נלוות כדי להחזיק את העסקה, אנחנו אוחזים כבר על 307,000 ש"ח. רגע, לא הבנתי, אני להחזיק את ההלוואה של 127,000 שקל, אוקיי? ל-6 שנים עולה לי 130,000 שקל? לא. ה-12,600 הריבית של 300,000 שקל של הון עצמי ששמת. כפול 6 שנים. אוקיי. ועוד 8,890 לחודש, אתה משלם ריבית על 127,000 שקל של ההלוואה. רק הריבית, זה כפול 6, זה יוצא 130,000 שקל.
130,000 שקל, זאת אומרת הריבית, אתה בלבלת אותי, אם אנחנו מדברים על 127,000 שקל הלוואה, נכון? נכון. הריבית שלה בשנה? 8,890. אוקיי, וזה כפול 6. נכון. אבל זה יורד קצת, אוקיי? 8,000. לא, זה לקחת את זה בבלון, כי כאילו אם זה יורד, הנחתי, כי אם זה יורד, אז אין לו יכולת, אז הוא בכלל חנוק, הוא לא הגיע לסוף, אתה הורג אותו בשלב מוקדם, אני רוצה להקל עליו. 8,860 שקל לשנה כפול 6, אנחנו 8,890. 90 כפול 6. וזה בהנחה שהוא קיבל ריבית טובה. גדולה, כן. 53,340. 53,340. נכון. זה מה שעולה לי ההלוואה נכון. ל6 שנים. ועוד 12,600 על התשואה האלטרנטיבית שאיבדת, זה 75,600, שניהם ביחד זה 130,000 ש"ח. אוקיי, רגע, 75,600 של ה-300,000 שקל ל6 שנים, כן. פלוס ה-53, אוקיי, אז הגענו ל-170, כמה? 130,000 ש"ח. 130,000 ש"ח. נהדר, שזה עלה לי לפני ה-127, יש לי פלוס 127, כן. נכון שזה ההוצאות נלוות. 177, כי יש את ה-50,000 שקל של המדד שלו. 177, רק זה, אוקיי, מצוין. אז 307,000 עלויות נלוות למימון, בסדר? יופי. עכשיו אתה ככה, והסחירות שים אותה בצד, כי בסוף תגלה שהסחירות זה הדבר הכי טוב שיש לו פה. אין בעיה, וחכה רגע סחירות, יש לי עוד דבר, אוקיי? מה? עד לקבלת המפתח, אני כרגע זורם עם הוצאות. לא עולה לך כלום. 300. נכון. רק 307, כן. כן. זה לא הרבה בינינו, כן. קובי, אני אהיה מיליונר. חכה, נגיע לזה, חכה. קיבלתי אני עכשיו, התקשרו אליי מהזה שקיבלתי מייל שאני מקבל את הדירה עוד חצי שנה. אנחנו שנת 2030. כן, קבל את הדירה. יופי, 2030. יש לך כבר עוד איזה 2-3 ילדים. הלאה. עכשיו אתה צריך להשלים. נכון. ל-25% הון עצמי. נכון. נכון? זה 15% מ-3 מיליון שקל, אנחנו ב-450. רגע, לא, חכה. תן למחשבון ללכת בשבילך. זה 450,000, זה קל, כי 300 הוא כבר שילם, אז הוא צריך השלמת הון עצמי 450,000 ש"ח, אוקיי? ומשכנתה 75% מימון. נכון. יופי. עכשיו בוא נראה. מאיפה מביא את ההון העצמי של 450,000? שנה, הלוואה של שנה ל-450,000 שקל, שנה וחצי. שנייה, כדי לקבל הלוואה של 450,000, בנוסף להלוואה של 127,000, 450 ועוד 127,000, אנחנו מגיעים ל-577,000 אובליגו, כולל של הלוואות שיש לו. אני מבין, אבל ההורים שלי ערבים, יש להם דירה ואני יכול עוד שמם. יפה, אז אתה רוצה למשכן את הדירה של ההורים. הם ההורים טובים, כן. אין בעיה, זה ריבית של 7% לשנה. אוקיי. אתה רוצה רק 450,000, נכון? רק. כן. זה 31,500 לשנה. אוקיי, אני צריך את זה לשנה וחצי. למה? כן. אוקיי, הבנתי. כפול 1.5. ועוד ייעוץ, פה יש לך ייעוץ משכנתאות. של משכנתה יפהפייה, יש לך גם את ההוצאת הלוואה הראשונה והשנייה, לא חשבנו עליה. נכון, ועוד הוצאות הלוואה, אז הלוואה הראשונה נניח הוא הצליח לקחת לבד, כי הוא... שמע את הפודקאסט והלך לבנק לאומי, לבנק פועלים. כן, הלאה. אתה קולט כמה אנשים מרוויחים? גנבתי. אתה קולט כמה אנשים... גנבתי אחד הלקוחות, קובי. בכיף ובאהבה, אני אומר שמי שיכול להסתדר בלעדיי, שיסתדר בלעדיי. איזה יופי. ואז הם רוצים, ואז הם מבינים על מה הם משלמים. אוקיי, על המשכנתה של ההון העצמי, אז זה 57,500, 57,000, כן, זה הריביות לשנה וחצי בערך, ומשכנתה 75% מימון, אז יש לנו 3 מיליון. רגע, כמה אתה תיקח לו להוציא הלוואה של 450,000 שקל? משכנתה הפוכה זה מחיר אחיד, 10,000 ש"ח פלוס... למה זה משכנתה הפוכה? לא, על 450,000. זה נקרא משכנתה הפוכה? כי זה משכנתה נכס קיים כבר. כן, על ההורים. אוקיי, כמה? 10,000? זה תלוי, אם הוא לוקח רק את זה לבד זה 10,000 שקל, אבל אם הוא... אם תיק משכנתה? הוא מקבל קצת הנחה קטנה, אבל נגיד, יש לנו פה 3 מיליון, כפול 0.75, זה משכנתה של 2,250. רגע, יש לנו את אוקיי, משכנתה של 2,250. יופי. היום החזר חודשי על משכנתה של 2,250, אוקיי? זה 11,700. 11,700 בגרייס? לא. לא, זה החזר המלא. אתה רוצה רק את הריבית. רגע, מה אתה, אני אשלם רק את הריבית? נניח, נחשב רק את הריבית, בסדר? אחרי נראה אם הוא יכול לעמוד בזה. בגרייס זה שנה וחצי. 2,250 כפול 0.0, נגיד שהוא קיבל ריבית של 4.8, שזה בסדר. זה 108,000 שקל לשנה, כפול 1.5, זה 162,000 שקל.
אוקיי? הריבית שאמרתי נכון לעכשיו, כן? פחות או יותר. אין בעיה. יש גם לקוחות טובים מקבלים פחות, אבל הוא לוקח פה 75% מימון, יש לו, אמרתי משהו אוקיי, שיכול להיות כמה תיקח על ריאלי. הייעוץ משכנתאות? בוא נגיד, המשכנתה ההפוכה והמשכנתה שלו ביחד, שתיהם זה 20,000 שקל. 20,000 ביחד. אז עוד 10 צריך להוסיף פה. אז יש לנו פה עוד 20 172, כן. עכשיו, יש לו פה עמלה פתיחת תיק, אין לו שמאות כי נגיד זה פרויקטים ליווי, יש לו פה כל מיני אגרות לטאבו, שצריך לעשות, נוטריון עוד 1,000 שקל, 173,000 שקל נגיד, בסדר? 173,000 שקל. רגע, איך אתה הגעת ל-173,000 שקל? הריבית על משכנתה לשנה וחצי. אם הריבית, אז הוספת פה 11,000 שקל. כן. אוקיי, 173. ביחד הגענו ריבית ואגרות. יפה, 57 ועוד 173, זה יוצא 230,000 שקל. פלוס 20,000 שקל ייעוץ משכנתאות? הכנסתי כבר. מצוין. 230,000 שקל. 230. 230,000 שקל ועוד 307,000. אנחנו מגיעים ל-537. וואו. רגע, חכה, עוד לא סוף, שנייה, 500. 37. הוצאות מימון והוצאות מימון. מימון וטיפה אגרות והוצאות נלוות, בסדר? נכון, מימון. אבל קובי. חכה רגע. רגע, שנייה. שנייה, כמה אתה צריך להרוויח כדי לקבל משכנתה כזאת? חכה. אתה צריך להרוויח באזור 35,000 שקל בחודש. סתם, תבין, הכנסה נדרשת. 35,000 שקל בחודש. אתה צריך ככה, הורים עם דירה שיש להם יכולת ונכונות למשכן אותה. כחלק מהמשקיע, כערבים לא, הם לא ערבים, הם לוקחים משכנתה הפוכה, הם לוקחים על עצמם. הורים טובים. כן. אין לי 35, אז אני מביא אותם חלק מהמשכנתה, להיות ערבים משלמים. אוקיי, אתה צריך שתבין, 35,000. הכנסה פנויה גם ממני וגם מהם. נטו. לזוג. לא ברוטו. כן, נטו. עכשיו, אם אתה מביא אותם כערבים, אז הם צריכים, לצורך העניין, יש לך 20,000 נגיד, הזוג מרוויח 20,000 נטו, אז חסר לי פה 15,000, אז ההורים צריכים להרוויח 30. כי לפי בנק ישראל, ערב משלם צריך להרוויח פי 2 מהפער הנדרש, נניח ואין להם 30, יש להם רק 20. אז אתה חייב ללכת רק לבנק מזרחי, שזה הבנק היחיד שעושה היפוך לובים, והוא מכיר, אפשר להכיר ככה ב100%, אבל לוקץ טיפה יותר בריבית. אז הריבית שאני חישבתי פה, היא יותר גבוהה, היא לא תהיה להם 170,000. אני אגלה לך, קובי, עזוב, אני מרוויח יותר מ-35, בסדר? איזה יום. איזה הנחה. יאללה. אז למה אתה לא קונה? קנית. אני אסגור איתך אחר כך בחוץ. כן, כן, כן. הלאה, בקיצור. עזוב, נחסוך, אני עכשיו על הארץ. עד עכשיו אתה היית, עכשיו אני על הארץ. יפה. 537,000 שקל, אוקיי? יש לי כרגע את הדירה, ואני בשנה וחצי. כרגע, אוקיי? כמה זה 5% שנתי? חכה רגע. חכה, בוא נעשה ככה, כמה הדירה עלתה? יפה, אני עכשיו אומר, אני מחשבן 4.5. ויש לך הכנסה מסחירות. שנייה. אני אומר, אני מחזיק את הדירה שנה וחצי. אוקיי, דירה של 3 מיליון שקל שכירות בפרויקט חדש, אני נגיד הזכרתי אותה זרוק מספר? 6,000 שקל. 6,000 שקל, אבל לא הזכרתי אותה חודשיים, מתוך שנה וחצי. תבין שאם זה למשל במתחם הסופרים, ששם יש היצע גדול, וביקוש קטן, המחירים שם בהתחלה, בשנים הראשונות. ככה זה כל מקום חדש בדרך כלל. נכון, אבל אתה קנית במרכז בני ברק, לא קנית שמה. אין בעיה, אני ישבתי עם עוד את שריקי, אז הוא אמר לי, אתה יודע למה אני לא מוכר את הפרויקט במתחם סופרים? הוא אומר לי, אני עברתי מעל הפרויקט, עם המסוק שלו, מעל הפרויקט. הוא אומר, כי אני מחכה שהבני ברקים יעברו את הכביש. הם יעברו את הכביש. אני אומר לה. וואלה. אומר לי, נדל"ן, שמים בתנור, סוגרים, זה רק תופח. בקיצר, יפה מאוד. אתה נכנס לטרקלין, עוד טרקלין. בקיצר, 537,000 שקל, אנחנו כרגע הוצאות נלוות. נכון. לפני, זה דירה ראשונה, אוקיי? נכון. עכשיו יש לנו שכירות, 6,000 שקל, כפול. שנה וחצי. כפול, תוריד חודשיים, יש לך שכר טרחה של מתווך. לא, רגע, חיבורים. אוקיי, כמה חיבורים יש לי? עוד איזה 12,000 שקל. מה, חיבור? קיבלת מפתח? קיבלתי מפתח. יש לך חיבורים. חיבורים אנחנו? חשמל, מים. יפה. עוד 12,000 שקל. נכון? אז אנחנו מוסיפים לזה 13,59. כן. 550 נגיד. 550,000 שקל, בסדר? כן. בלארג'יות. כן. כולל חיבורים, בסדר? אני קיבלתי את המפתח, עכשיו יש לי, לקחתי מתווך שזה, לקח לי חודש שכירות לזה, מצאתי סוחר טוב. תכפיל, 6,000, לא! הסוחר ירצה מזגן.
קובי, יש לך עוד הצעות, אתה מקבל דירה ערומה, קיבלתי מזגן, לא אמרתי לך. וזה אם לא שדרגת כלום. קיבלתי מזגן. קיבלת מזגן? עכשיו אני אגלה לכם משהו. בכל החדרים, ולא שדרגת כלום. לא, קיבלתי בעוד 2 מזגזי והם דירה... לא ריצוף, רגע, אני אגיד לך, אתה מגיע אחר כך, אומרים לך מפרט משודרג, כן? הוא אמר לי מפרט משודרג, הגעתי לזה, כן, אנחנו מדברים בעוד, אמרנו ל-2030, אני מגיע למשרד, הוא נתן לי 20 על 20, אז אני התבלבלתי, ראיתי בטוח שזה מפרט משודרג, אבל איך משודרג אם זה 20? קיצר, הייתי חייב לשדרג, אבל החלטתי שאני לא משדרג. לא שדרגת כלום, ברזל, קובי תור עיניים, שקל לא הוצאתי. וואו. איך אני? לא הוצאתי שקל. אהבתי, אתה לומד מהר. אבל אני אדפוק אותה המערכת, אני אלך לאיקאה, 5,000 שקל ישים אקססוריז, ואני אומר לך זה ימכור יותר. אוקיי, ימכור יותר מה-80 על 80. אוקיי, הלאה. למה אני שם מפיץ ריח, שם עוגה של קינמון בתנור, זה עובד. אוקיי, הלאה. תכפיל ב-14, 6,000 כפול 14, נו. 6,000, אוקיי, כפול 14, אנחנו ב-84,000. 84,000. נכון, יש לי עכשיו, אז שכירות, זה מינוס 84 שכירות. כן. שכירות. זהו. חכה, עכשיו אני רוצה למכור את הדירה. אז סך הכל עלה לך כל התקופה 467,000 ש"ח עלויות. 467 עלויות. שהלכו לבלי שוב. יופי. חכה, עכשיו הם עוד לא הלכו בלי שוב, כי כרגע אנחנו גם יש לנו הוצאות, עסקה זה עסקה. עסקה אני מחשב אותה מההתחלה עד הסוף. אני רוצה באמצע, רגע, עכשיו אני רוצה למכור אותה, עכשיו אני רוצה שתחשבן לי תשואה חודשית של 5% בשנה. בסדר? ככה דירה 3 מיליון שקל קניתי אותה. כן. בוא נגיד שעשיתי עסקה טובה, קניתי במחיר שוק, אוקיי? אני לא מכיר קבלן שמוכר מתחת למחיר שוק, עסקה טובה עשיתי, בסדר? אוקיי, אז יש לך פה עליית ערך של 150,000 ש"ח בכל שנה. אוקיי, אבל תעשה את זה כפול פלוס 5 פלוס 5 פלוס 5. כן, כן, כן. 6 שנים. נכון. רגע. טה. כמה הגעת? רגע. אני לא זוכר אם עשיתי 4 או 5, כי בגדול עושים את זה עם חזקה. כפול 1.05 בחזקת 6. אבל אני פה בטלפון. אז הכל טוב, כך תעשה את זה. נעשה מההתחלה, אל תרחיץ אותי, ספרו איתי ביחד. לא, רגע. עליית ערך של הדירה, בסדר. עלייה נדל"נית. כן. 1.05, 1. 2. 3. 4. 5. 6. אתה רואה? שכחתי 1. וואו, כמה אתה מאמר שזה יצא? אם יש לי 5% בשנה, אנחנו בערך 50,000 שקל על מיליון. איזה 5? לא, הרבה יותר. כמה? נו. אנחנו ב-200... כמה אנחנו? 4 מיליון. 4 מיליון. כן. אוקיי? הדירה עלתה במיליון שקל, כן. אוקיי? רווח יפה. רווח יפה. רווח מיליון ש"ח. תוריד תעלויות פחות ההוצאות. 467 נשאר לנו? נכון. 500. מיליון פחות 466. הבן אדם הרוויח 534,000 שקל, אוקיי? ב6 שנים, וזה פטור ממיסים. נכון. שנייה, רגע, עוד לא סיימנו, יש לנו עלויות מחירה. אוקיי, נכון. עלויות מחירה יש לנו מתווך 2% פלוס מע"מ. אם הוא נתן את זה בבלעדיות ובבני ברק, לא נגיד 30,000 שקל. אני, כשאני מקבל דירה בבלעדיות, אני לוקח מהמוכר, נגיד סכום מסוים. נגיד אחוז, כן. אחוז פלוס מע"מ, כמה זה מ-4 מיליון? 30,000. 40,000, סליחה. 40,000 פלוס מע"מ, כמה זה כפול 40 כפול 1.8? 0.18? מספרים, 47,000. 47,000 תיווך. כן. הלאה, עורך דין. עורך דין, אמרת לי 6,000? לא, זה בדירה מקבלן. אז דירה שנייה, הוא לוקח מינימום רבע אחוז. נגיד לקח לו 10, נגיד 10,000, בסדר? נגיד 10, יש לנו אז 47 פלוס 10, אנחנו ב-57. כן. אוקיי. זהו. עכשיו, יכול להיות שיהיה חשוף לעמלת פירעון מוקדם. אוקיי. אם הריביות ירדו. הוא לוקח לו את משכנתאות טוב. נגיד אין לו עמלת פירעון מוקדם. אני לא מחשב לך ירידת ריבית, ואני לא מחשב לך עמלת פירעון מוקדם. נגיד בזה אנחנו בסדר. הלאה. מה עוד יש לך? 534 פחות.
47 פחות 10, 477,000 שקל רווח. נו, מה רע? מה רע? אמרת שאני לא אגיע לסוף. לא, כי אתה לא ידעתי שאתה מרוויח כל כך הרבה כסף, וההורים שלך כל כך נדיבים. כנראה אתה בן יחיד, שאין לך... אתה יודע מה זה להוציא משכנתא הפוכה? סרט. אז זה נאמר, אז אל תנסו את זה בבית. לא, השנייה, אז אני אומר ככה, בוא נחשוב, בן אדם השקיע פה בסך הכל 427,000 שקל. והכפיל את ההון עצמי שלו. הוא לקח 300,000 ועוד הלוואות על הלוואות על הלוואות, כמובן, וכן, הכפיל את ההון עצמי ב6 שנים. שזה יפה. יפה מאוד. אוקיי, אם הוא היה עושה את זה בשוק ההון, אם אני שם לך 300,000 שקל בשוק ההון ל6 שנים, אני גם מכפיל את הכסף. 7 שנים. תראה, בוא נבדוק, נניח אתה שם את זה על מדד, על ה-S&P או תל אביב 100, כאילו סולידי, מחלק את זה לסל סולידי יחסית. אוקיי. אנחנו מצפים לתשואה של סביב 8% לשנה, אוקיי? זה מה שמצפים, זה שיש שנים טובות יותר. אוקיי. נגיד, אז בוא נעשה את ההכפלה. 300,000. בן אדם של שוק ההון, נדל"ן, פה בשולחן, לפנים. 1. 2. 3. 4. 5. 6. לא. 476,000 שקל סך הכל. זה מה שהוא היה עושה? זה מה שהיה לו, כן, בסוף הדרך. ופה יש לו בסוף הדרך 777. טוב, נדל"ן, שכנעת אותי, עכשיו אני אגלה לך סוד. 777,000, זאת אומרת, מול 476, הנדל"ן מביא פה נוקאוט, בהנחה. שזה דירה ראשונה. שזה דירה ראשונה, הצליח להוציא משכנתאות, ומחיר הדירות אכן עלה ב5% בכל שנה, בשש שנים האחרונות, כי בני ברק, המחירים שם, אני אומר היום שבני ברק זה העיר הכי זולה באזור המרכז. הדירות פה בבני ברק, כאילו נגיד לוד יותר זולה מבני ברק, אבל זהו, בזה זה נגמר. כי אין לך פיתוח. מטורף, זה לא להאמין שהעיר שהייתה פנינת מסוס כל הארץ, כן, המחירים בה לא עלו. אנשים בורחים מפה. תבין, פתח תקווה, רמת גן. בסדר, דבר ראשון, אתה משווה... עזוב, ביתר. תקשיב, קבלנים שרוצים התחדשות עירונית, אבל קבלנים שרוצים התחדשות עירונית, בבני ברק לא יכולים להיכנס. לא יכולים. ההוא יצא פה, אין, הם לא יכולים, הם לא עומדים בזה. יש בפאתי, יש קשה, נכון. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, בסדר? כן. זה בהנחה של דירה הזה, אבל אני אגלה לך סוד, עבדתי עליך עד עכשיו, זה דירה שנייה שלי, יש לי מס רכישה של 8%. כן. רגע, מס רכישה 8%, זה אין לי מדרגות, מס של 8% על כל הדירה. נכון. שאנחנו מרודים את המדרגות מס, שאמרנו למעלה, שזה באזור ה-30,000 שקל, נכון? נכון. אוקיי? אז יש לי 8% על 3 מיליון. 240 פחות 30, פחות 40, 200,000 שקל. ירד לך 200,000 שקל מהרווח. שזה נראה לי 540, נכון? אז נשארת על 277,000. יפה, 277,000 שקל האלה אני עכשיו... רגע! אלה גם דחיית מס. יש לך מס שבח. לא, לפני זה היה לי דחיית מס, כי לא רציתי לשלם את המס, אז על ה-240 כמה... לא, חכה. רגע, לפני המס שבח. שנייה, אתה אוהב את המס שבח, אני יודע, אל תגיע למס שבח. המס רכישה 200,000. 200,000. אתה צודק, או שאתה משלם את זה עכשיו. אני אהיה מיליון. ואתה משלם על זה, לא. או שאתה משלם את זה עכשיו, אתה משלם נגיד 7%, נגיד 7%, ההורים לקחו משכנתא הפוכה לעזור לך, בסדר? אז כך, 200,000, כפול 0.07, זה 14,000 לשנה, כפול, נגיד, זה עוד 91,000, אם זה דירה שנייה, אז זה 290,000. חכה. רגע. דירה שנייה, יש לנו פה 477, פחות 290 מס רכישה כולל ריבית, אוקיי? והוא היה מקבל רק 70% מימון. ואז הוא היה צריך להביא... אז הריבית, נגיד הוא אומר שזה חליפי, הוא מקבל 70% מימון, אז על 5% הוא לא היה משלם עליהם 4.8, הוא היה משלם עליהם 7%. כמה יש לנו שם עוד? בוא נעשה, 5% זה 150,000. כמה אתה תשלם על זה? 150,000, שתוסיף על זה עוד 2% נגיד. אוקיי, זה מספרים קטנים, אנחנו במיליונים. 3,000. אבל זה הצלחה, המספרים הקטנים. עוד 20,000 שקל. אוקיי. אוקיי, שזה מימון יקר יותר. ל5% הנוספים, כי זה דירה חליפית. נכון. יפה, אז הגענו לפה בעצם ל-310. 477 פחות 310. 167,000 שקל רווח.
לפני מס שבח. מגיע מס שבח, ואומר- מיליון שקל, נגיד... לא, יש לך הוצאות, רגע, מה מחושבן? מה מחושבן? בגדול כל ההוצאות שהיה לו פה אפשר לחשבן אותם, חוץ מההוצאות שהיה לו להורים, ההלוואה שההורים לקחו היא לא חלק מהעסקה הזאת, היא לא יכירו בה. וזה חתיכת סכום נכון, של כמה אמרנו ההלוואה של ההורים? לא יכירו בה, וכל ההוצאות של האלטרנטיביות שיוכל להרוויח במקום גם לא יכירו. אז יש לנו פה בעצם הוצאות של, בוא נעשה פה, יש לנו פה 177,000 שקל. חכה רגע, 1,000. פחות 177,000 של ההוצאות העסקה עצמם, אוקיי? את הריביות שהוא לקח להלוואה בשביל לממן את ההון העצמי, קשה לי להאמין שיכירו לו בזה, כי לפי הרגולציה אסור לקחת הלוואת עובר ושב כדי לממן עסקה, אז כאילו מישהו פה, אני לא מאמין שזה, אז אני לא מחשב את זה, ויש לנו פה, אני לא מדבר מידע, אני מדבר מסבורי. זהו, המשכנתה, יש לנו פה 173,000 שקל משכנתה, זה כן יכירו לו. זה בגדול. אז אנחנו אוחזים על רווח של 650,000, שעליו הוא צריך לשלם 162,000 שקל מס שבח. זה אומר שנשאר לי? 0. לא, יש לי 10,000 שקל. לא, למה? אמרנו 170? אין לך 5,000. נו. 162,000, יש לך פה 5,000 שקל רווח. קובי טורנר. רגע, לא, אין לך. למה? כי אתה תרצה לקחת עורך דין שייצג אותך, שיכירו לך בהפחתה. במיסים. אחת אתה 5,000 שקל. בדיוק. כדי שלא תצא עם הפסד. כי אם לא אתה תפסיד עוד הרבה יותר. טוב, אז אמרנו שיש לנו דירה של 3 מיליון שקל. בייסת, הייתי כל כך בהיי, בייסת. יפה. אני רציתי, הנכס הזה, קיבלתם פה הצצה נדירה לפגישה עם קובי טורנהיים, לניתוח עסקה של 3 מיליון שקל. חברים, 3 מיליון שקל, ניתוח עסקה, פרט לפרט, כן? נכון, הגלנו ימינה, הגלנו שמאלה, כי תמיד אתה תמיד זז טיפה שמאלה, טיפה ימינה, כי זה באמת המציאות. בחיים האמיתיים, בדרך כלל כל הבלת"מים הם לרעתנו. נכון. אבל לא אז אני אמר, לא לנסות את זה בבית, אמרת בהתחלה. נכון. אנחנו אמרנו, דירה ראשונה... רגע, עכשיו, החשבון הזה שעשינו עכשיו, שמראה שבן אדם שרוכש דירה ראשונה יכול לסיים ברווח יפה. וברגע שהוא עובר לדירה שנייה או דירה חליפית... הוא עובר להפסד, ופתאום שוק ההון במסלולים לא התפרעויות, מדדים הופך להיות אטרקטיבי, וזה ההסבר למצב של שוק הנדל"ן היום. נכון, כי ברגע שאתה יכול להיכנס לעסקה עם 0 כסף, אתה רץ. אם דיברנו על עליות מחירים פסיכיות, זה יוצר סחף, ואנשים נמצאים שם, אז תקשיב. לא הבנת אותי. אוקיי. כוונתי להגיד, לכן שוק הנדל"ן נמצא בבעיה. שוק הנדל"ן עכשיו הוא לא בפריחה. הוא בעצם די דורך במקום, וזה בזכות התדלוק של מבצעי הקבלנים. נכון. אבל אם תוריד את מבצעי הקבלנים, וכל ה-10-90 שבכלל אנשים, כאילו יש אנשים שנולדו ל-10-90, יש אנשים שלא הכירו בכלל את ה-10-90, זה משהו שכאילו, מאיפה אתה מביא אותו בכלל? זה המצאה מאוד מאוד מתוחכמת וחכמה, אבל זה לא הטבעי, זה לא יישאר פה לנצח, אוקיי? כאילו, כשיקרה פה משהו... זה קורה. אתה יושב עם יזמים היום, אומרים לך, אני לא מכיר את זה, אתה יושב עם קבלן, אתה מראה לו איך הוא עוצר לעצמו את המחירות, ואומר לו, תיקח את העמלה, את הריבית, ותמכור ב-10.90. הוא אומר לך, איתמר, תשחרר אותי, אבל אתה אומר לו, אתה עוצר את המחירות, הוא אומר לך, אני לא רוצה למכור. תן לי. יש את אלה שיכולים להרשות לעצמם לא למכור, נכון. ויש את חנן מורים, שחנן מור, הוא היה מאוד קשוח במשא ומתן, ספציפית, אני יודע על מישהו שרצה לקנות ממנו איזשהו נכס, גדול ב-20 מיליון, והוא לא היה מוכן לרדת במחיר, לא היה מוכן לרדת במחיר, עד שהוא קרס. לקחו לו את החברה, היום אין בכלל חברת חנן מור, צילו בילו קוראים לה, שישמע כמו בדיחה, אבל זה, הבנת? אז זה שבן אדם, זה עוד מחלה, שיש ליזמים, שיש להם עודף ביטחון עצמי, והם לא יודעים... שנייה, רגע, שהוא עמד בקצב מחירות טוב, ומחר, הוא יכול להרשות לעצמו כרגע, נכון. ברגע שהוא יכול להפסיק, הוא מפסיק עם זה, למה? כי הוא רוצה למתוח, הוא יודע מה קורה. ברור, היום יזם, את החלק שהוא חייב למכור, הוא רוצה למכור. נכון. ברגע שהוא הגיע לרף, שהוא מכר את המסה שהוא היה חייב למכור בשביל הבנקים, בשביל המימון, ברור שהוא יוריד הילוך, כי כולנו מאמינים שבעתיד המחירים יעלו, כולנו מאמינים שבעתיד המצב יהיה יותר טוב שהוא היום, אבל אנחנו גם צריכים מספיק חמצן כדי לשרוד ולהגיע לארץ המובטחת. קובי טורנהיים ענק, אני שואל אותך כמה שאלות עכשיו. כן. שכנעת אותי, עשיתי את זה צעדים מחוכמה, נעלה את זה פה באופן מסודר, שיתראו את החשבונות, תקחו את זה, תעשו, אם את החשבונות תעשו בבית. ישבתם עם עסקה,
קחו את האינפורמציה ותעשו איתה את המקסימום אפשרי. ואם לא, תיגשו לאנשי מקצוע, קיבלתם פה איזה חינם עם קובי טורינהיים, אבל אני מבטיח לכם שאחד על אחד תקבלו קצת יותר. עכשיו יכול להיות שמישהו שמסתכל פה בפודקאסט משתעמם, מת משעמום. מי שלא יודע לעשות את זה, שלא יקנה דירה! מצוין. או שיקנה ואחרי זה יבוא לבכות. או שילך לבעל מקצוע, שיעשה את זה בשבילו. כן. בעל מקצוע שיעשה את זה בשבילו, לא בשביל היזם. כן. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, קובי, אתה אדם מדהים, אוקיי? תודה. רואים אותך, תקשיב, קובי טורינהיים עשה. עכשיו אני באמת רואים הצלחה ורואים מישהו שמאוד מאוד חזק. כן. אני רוצה תשתף את המאזינים ואת הצופים באיזה הצלחה שאתה יכול לשתף אותנו שהייתה משמעותית עבורך בחיים. הצלחה שאתה אומר, וואו, זה אחד ההצלחות שעיצבו אותי כקובי טורינהיים. וואו. כשאני מסתכל אחורה, קודם כל אני קצת לא אוהב לשתף הצלחות, כי כל דבר הצופים לוקחים ועושים אחד ועוד אחד, מחשבנים, יש לך, אין לך, פה, ואנחנו אנשים צנועים מטבענו. יש לי כל כך הרבה הצלחות בחיים. לצורך העניין, הזוגיות שלי. וואו, אוקיי. אני חושב שהזוגיות שלי, ברוך השם נשוי כבר 17 שנה, זה, על זה גאוותי, כן. לעשות עסקים זה קל, להתעסק עם אנשים אחרים זה קל, אבל שיש לך זוגיות טובה, ושאתה מגדל בית לתפארת, וואו. הזוגיות שלי חד משמעית, זה הדבר לדעתי שאני הכי גאה בו. קובי, אתה נתת פה תשובה, תקשיב, אנחנו בחרדים לנדל"ן, אבל זה החיים, זה החיים. מה? הפוך. כשחרדי מתחתן, הוא בונה בית מקדש. אני אומר שנייה, הוא לא... רגע, על זה אתה אומר אפשר לעשות חשבונות. כן. עכשיו אני שואל אותך עוד שאלה, אם היה לך על זה קל והיית מופתע, אז בוא תענה על התשובה הבאה. כן. כי אני שואל את זה כל מרואיין, וזה באמת חשוב, כי שרואים אותך אומרים, וואו, אני רוצה להיות קובי טורינהיים, אני רוצה להצליח, אבל כל אדם מצליח, ההפך הוא מהצלחה, הוא לא כישלון, הוא הדרך, ובדרך יש הרבה. שתף אותי בכישלון שעיצב אותך ובנה אותך ומיצב אותך במקום שאתה נמצא בו היום, כי כישלונות בדרך כלל מניעים אותנו לפעולה 100% יותר מהצלחה, אוקיי? 50% תכפיל את ההצלחה וזה מה שמניע אותנו לפעולה. ולאחר זמן שאתה מסתכל על כישלון אתה אומר, אוקיי, זה נקודה שידעתי לשים עליה היום את הדגש, שאנחנו בתוך כישלון או תוך כדי כישלון, קשה לנו לשתף אותו. אבל עבר זמן, כישלון חרוץ, כואב, ולמה אני אומר את זה? כי אנשים מסתכלים ואומרים, וואו, זה מדהים, זה פודקאסט, זה יפה, אבל בדרך יש הרבה מאוד דברים, ואני רוצה שתיתן להם את הדרך התמודדות, מה עבר עליך שם, משהו שאתה יכול לשתף. יש לי הרבה כישלונות. המון. קודם כל מי שעושה עסקים, לא יכול, אי אפשר רק להרוויח. אמרתי, יש הצלחה, ההפך שלה היא לא כישלון, הוא דרך. בדרך יש הרבה כישלונות, עד שאתה מגיע להצלחה. כן. ההצלחה נבנית מכישלונות. טוב, אז קודם כל יש את הכישלון הכי פשוט, שהזנחתי את עצמי. אוקיי. הייתי עסוק להקים עסק ולפתח, זה דורש המון משאבים, והזנחתי את עצמי, אם זה בתזונה, אם זה בפעילות גופנית, אם זה לצאת לחופשים. היה למשל תקופה 3 שנים לא יצאתי לחופש עם אשתי. 3 שנים. היינו מאוד עסוקים בלבנות את כל אחד בקריירה שלו, אשתי יש לה קריירה מפוארת, והיא גם בתחום הכספים, והזנחתי את עצמי. אוקיי. אז לצורך העניין, אני עכשיו בשלב ההתעוררות, שאני כן דואג לעצמי יותר, ואני כן חושב גם על קובי, וזה דרך, זה תהליך, אני עוד לא מושלם בזה, אבל זה... אבל אני אשים יגידו את קובי, בסדר, אתה בנית, אז עכשיו אתה אומר שאתה משפר, בסדר, כן, אני גם... כל הזמן אני בהשתפרות. אבל אני גם אשקיע, ושאני אגיע להצלחה אני אשפר. אוקיי, זה אופציה, אבל צריך להיות מודעים למחיר. צריך להיות מודעים למחיר. זה דבר ראשון. דבר שני, כישלון בשוק ההון, חד משמעית, סכומי עתק שהפסדתי מיליונים. היו לי השקעות כושלות שהפסדתי מיליונים. דוגמה? כן, קח דוגמה די טריה. לפני שנה, יש בנק בארצות הברית שקרס. סיליקון ואלי בנק. אוקיי? היה לי שם $100,000. בום. הלכת לישון עם $100,000, קמת בבוקר עם 0. זה כואב. כן. $100,000, זה היה לפני 2 מרץ 2022. $100,000 שהלכו לבלי, 2023, הלכו לבלי שוב. הנה, אתה רואה למה רציתי להגיע לדוגמה, להפסיד, אנשים אומרים, ומה זה בנק, אתה אומר בנק, לא. כשזה קורה, זה קורה. אז זה בדיוק מה שרציתי לגעת, אוקיי? יש דרך,
יש עבר, יש הווה ויש עתיד, אבל בדרך הזאת יש הרבה דברים שאתה יודע, הכל נכון. חכה, אתה רוצה כישלונות בנדל"ן? כן. יופי. כישלונות בנדל"ן. קניתי דירה לא כישלונות, כישלון. אחד. אוקיי, כישלון בנדל"ן. קניתי דירה להשקעה, אוקיי? אוקיי. וראיתי סימני רטיבות כאלה וזה, ושאלתי מוכר, מה עם זה? הוא אומר לי, לא, זה... עבר. זה כן, היה תיקנו. והגיע החורף, ומה זה נערות, הארון חשמל נרטב, קפץ, ויש לך שם סוחרים. סוחרים לא מעניין אותם, הם משלמים פתאום, כאילו, אתה מבין שאת הצ'ק החודש אתה ודאי לא מקבל, כאילו, ועלה לי לתקן עשרות אלפי שקלים, והתעסקויות עם בעלי מקצוע, וזה לא נעים. והם עושים לך טובה שהם בכלל מגיעים, כי זה לא איזו עבודה כיפית ומעניינת לבנות משהו וללכת. כן, למצוא חורים, לך תחפש איזה. וזה משהו טרי, ששילמתי עשרות אלפי שקלים, על טעות שיכול להיות שהייתי יכול למנוע אותה מראש, להביא בעל מקצוע, לא יודע, אתה מבין? זה מדהים. זה ככה, על הדרך. לכן שאתה יודע, הפודקאסט זה חשוב, וחשוב לי מאוד, כי אני צעיר, ואנשים צעירים רואים את זה, ורוצים להגיע לאן? דרך. עכשיו אני שואל אותך עוד שאלה, אוקיי, יש לי מנהג פה בפודקאסט, אני שואל, המרואיין הקודם שאל אותך שאלה, הוא לא ידע מי זה. די. כן, אני אגלה לך אחר כך מי זה. חכה, אני אקנח את האף, ההפתעות מגיעות. אני מוציא הכל. ההפתעות מגיעות, אוקיי? המרואיין הקודם שאל אותך. כן. הוא לא ידע מי זה, הוא אמרתי לו יכול להיות יזם, הוא לא ידע מי זה, הוא אמר, שאלה, מה, איך, אני כבר אגלה לך מי זה אחרי שתענה את התשובה, מי זה היה, אבל הוא שאל שאלה כזאת, איך תיגמר שנת 25 בענף הנדל"ן? אני יודע שזה שאלה ארטילאית, אני יודע שזה, אבל אני רוצה תשובה לשאלה הזאת, מה קובי טורנהיים אומר ששואלים את השאלה הזאת? קודם כל השאלה הזאת היא שאלה לא נכונה. היא שאלה נכונה, אין שאלה נכונה, אין שאלה לא נכונה, יש תשובה לא נכונה. אוקיי, אז אני מתנצל שעניתי תשובה לא נכונה. קודם כל, ענף הנדל"ן הוא מחולק למסחרי, למגורים, על מה אתה מדבר? איזה מהם? יפה, מגורים. עכשיו, גם המגורים מחולק לשתיים. דירות חדשות מקבלנים ויד שנייה. נכון לעכשיו, אנחנו רואים שהשוק שנפגע בצורה הכי אנושה זה שוק החדש. לא, יד שנייה. שוב פעם, יד שנייה הוא נעצר. הוא נפגע, ומי שרוצה למכור, צריך לרדת במחיר. אוקיי? מה שאומר ששוק הנדל"ן, כאילו, לצורך העניין אנחנו מדברים פה, האם שוק דירות מקבלנים, או שוק יד שנייה. מנגד, בשוק הדירות מקבלנים, כמו שאתה אומר, יש את הקבלנים החזקים שלא מזיז להם, ויש את הקבלנים החלשים שכן מזיז להם. ויש לנו עוד דבר שנקרא מלאי הדירות הלא מכורות, שהוא בעצם נמצא ב-C. מהצד השני יש לנו את הריביות. בסופו של דבר, מה שמניע את השוק, את שוק הנדל"ן, זה הריביות, כמו העסקה שתיארתי בתחילת הזה, שהיא נפלה כי הריביות הפכו אותה ללא כלכלית, וגם היד שנייה שעשינו חשבון את הריביות, הבנו שזה לא כלכלי, אז גם שוק הנדל"ן הוא עובד על הריביות. אני יכול להגיד לך שאני אישית, עד 2022, הייתי מקבל כל חודש רווח של כמה אלפי שקלים, הפער בין הסחירויות מהסוחרים שלי, לבין המשכנתאות שאני משלם, ומ-2022 זה יתהפך, אני מוציא כל חודש כמה אלפי שקלים מהכיס, כדי לממן את החבר'ה האלה שאת הסוחרים. אתה מבין? אז לכן השוק הוא, פועלים עליו כוחות מאוד מאוד מנוגדים. עכשיו, אם בנק ישראל, אם לצורך העניין, האינפלציה תרד, אוקיי? ובנק ישראל יוריד את הריבית בצורה דרמטית, הורדה של 0.5%, לא תאר פה את השוק. אוקיי. כרגע בנק ישראל, עד כה בנק ישראל פישל בכל התחזיות שלו. אוקיי. בסדר? לפי תחזית מלפני שנה, היינו עכשיו אמורים להיות עם אחוז ריבית יותר נמוך. בינתיים הריבית עדיין גבוהה. אוקיי? ותלוי כמובן גם כן במלחמה. אבל בגדול, לפי איך שבנק ישראל רואה את זה, עד סוף 2025 הוא מוריד את הריבית ב0.5%. 0.5% זה לא משהו שמשפיע דרמטית על שוק הנדל"ן. השאלה אם הוא יגיד אני מוריד ב0.5% וזהו, או שהוא אומר אני מוריד ב0.5% ויבואו עוד. אוקיי. אז זה דברים שאני לא יודע מה יהיה איתם. אני יודע, ואני רוצה... עכשיו, יש תופעה מאוד מעניינת שקורית, למשל בארצות הברית, שהורידו שם את הריבית ב0.5%, ועכשיו אנשים קורסים. כי עכשיו הם נחנקו, אתה מבין? לא... עכשיו אני לא יודע
מה המצב של השוק בישראל, מה אורך רוח של האנשים, איפה הם יחנקו. אז זה כוחות מנוגדים שהם פועלים, שאני לא יודע מה יהיה איתם. אני מבין, אבל אני רוצה מה אני חושב שיהיה? נכון. יפה מאוד. אני בחור אופטימי מטבעי. אני מאמין בשוק הנדל"ן. אני מאמין שבשנה, אני לא יודע אם זה יהיה דצמבר 25 או בזה, אבל אני מאמין שבשנה הקרובה נתחיל לראות התאוששות בשוק הנדל"ן. עכשיו, אני לא יודע, התאוששות זה לא אומר שמחירים יזנקו כמו שהיה אחרי הקורונה. זה לא יקרה. אלא מה? מה אתה אומר? נחזור לעליית מחירים של 5% בשנה. אנחנו היום ב8. לא. סיימנו את 24 ב8. לא. אתה מדבר על הלמ"ס? כן. אני חולק על הלמ"ס. אוקיי. הלמ"ס הוא לא מודד את הנתונים האמיתיים, הלמ"ס בעצמו מודד את זה. הוא אומר, אני לא לוקח את הנתונים האמיתיים, כי אני מוטה על ידי כל מיני גורמים, תבין, הם בכלל לא ידעו אם הדירות היה להם ממד או לא היה להם ממד עד לפני חודש. הם מתעסקים באקסלים, הם לא יודעים מה קורה בשטח, הם לא מבינים. אוקיי? שאני חי את השטח, אני מתווך לאנשים דירות, אני אומר לך שמחירי דירות יד שנייה בבני ברק, בבעיה קשה מאוד. איפה זה מופיע לך בלמ"ס? זה לא מופיע בכלל. דירות מקבלנים, דירות מקבלנים. קנית דירה מקבלן ב-10.90 ב3 מיליון, כמה נכנס לכיס לקבלן? כמה? 2,800. כי הוא אוכל פה ריביות. כי הוא משלם ריבית על הלוואת קבלן המהממת הזאת. נכון. אז בכמה נמכרה הדירה? ב3 או ב2,800? עכשיו אני אשאל אותך שאלה, הוא יגיע אחר כך, הדירה הזאת תהיה דירה יד שנייה, היא הייתה חדשה מקבלן, עכשיו היא תהיה יד שנייה, וגם אז אנחנו ניפגש עם המחירים. לא. בעולם רגיל, דירה חדשה עולה יותר זול מדירה ישנה. נכון. ואנחנו בעולם הפוך. נכון. לאן זה יגיע? אז לכן אני אומר לך, שאני לא מדבר עכשיו בעיניים של הלמ"ס. בעיניים של הלמ"ס המחירים המשיכו לעלות. כי הלמ"ס מוטה לעליית מחיר. קיבלת אותי, אני אדם קטן, בלבלת אותי, תשובה, אתה יכול לתת לי? כן. נו. אם אתה שאלת אותי על מה הלמ"ס ידווח? לא, מה אתה מדווח? יופי, לפי דיווחים שלי, נחזור לעליית מחירים שגרתית ורגילה. של? השאלה מתי תתחיל, היא לא תתחיל מהיום. אני מבין, אני רוצה לדעת איך אנחנו מסיימים את שנת 25. יפה. כמה אחוז בשנה? לפי איזה מדד? לפי מדד קובי טורנהיים. לפי מדד קובי טורנהיים, מחירי הדירות יתחילו לעלות, יתחילו את המסע של ההתאוששות. אתה עוד פעם בורח מהתשובה. אחוזים? סיימת את שנת 25. כן. כמה אתה צופה שמדד הדירות יעלה? דירת יד שנייה שהייתה נמכרת ב2 מיליון, תימכר ב2.50. אתה לא, אתה בורח. אחוזים, זה 2.5%. 2.5% בדירות יד שנייה, בדירות חדשות? דירות חדשות זה מאוד קשה. כי תלוי באיזה גבול. מספר, באיזה מקום, תלוי באיזה עיר. אני חותך לך את הארץ לשניים, בום, פרוסה באמצע. אתה מוכן להגיד לי מספר? ממוצע אתה רוצה כאילו? כן. איך תמדוד את זה? בעיניים של קובי. קובי, טורנהיים. אתה מכיר אותו? 3.5%. 3.5%. זאת אומרת שאנחנו עומדים במדד עליית מחירים של 3%. ממוצע בענף הנדל"ן בישראל. תלוי כמה דירות יד ראשונה נמכרות וכמה זה. נניח, כן, בסדר, נו נניח. אוקיי, אז אתה מדבר על עלייה יותר מתונה משאר השנים בארץ, אבל נתת פה בשורה רצינית. חברים יקרים, אתה ענית כרגע התשובה של ישראל מלמן. באמת? כן, ישראל מלמן שאל אותך שאלה הזאת, אוקיי, וענית את התשובה, וכמובן הוא ישמח לשמוע את זה. עכשיו אני אשאל אותך שאלה, קובי טורנהיים היקר, אתה לא יודע מי הולך להיות מראיין בפודקאסט הבא שלי, כן. אבל זה הזמן לשגר את השאלה הכי מעניינת שלך בעולם הנדל"ן, פיננסים. לך תדע מי אני אביא לפה. לך תדע, שלח שאלה, ותקבל את התשובה, אתה לא יודע ממי. מה הכי מסקרן אותך בעולם הנדל"ן, קובי? אתה האמת מה הכי מסקרן אותי? כן. אני, אתה יודע, מתעסק עם מונעות, חשיפת מונעות וכולי. אני לא מבין למה אנשים, לצורך העניין יש שתי אפשרויות שיווק. יש אפשר להגיד לבן אדם את האמת. אוקיי, תקשיב, אתה קונה עסקה, אולי תעלי, כמו זה, הדף המבאס הזה. ויש אפשר להגיד לבן, תקשיב, יש לך פה פוטנציאל לרווח של 500,000 שקל, 600,000 שקל, 700,000 שקל, ועכשיו, כולם יודעים שהמספרים האלה, הסבירות שהיא תקרה, יכול להיות שזה יקרה, אולי, לא יודע, 10% שזה יקרה, בסדר? ועדיין אנשים נופלים, חושבים שהם קוראים כרטיס לוטו, בתמה שהם לא מבינים שבן אדם שקונה נדל"ן רוצה ביטחון, הוא לא רוצה אימורים. אם הוא רוצה אימורים, יכול ללכת לשוק ההון, יש שם אחלה אימורים, חוקים, הכל, כאילו, אני מנסה להבין את הפסיכולוגיה האנושית, עכשיו זה בהרבה תחומים, קרקעות חקלאיות. עזוב, קובי, אתה מתפזר, תנסה. אני מנסה להבין, למה אנשים מתפתים לדברים, שהם יודעים בתוך הלב, שהם לא נכונים,
והם עדיין מתפתים. זו שאלה יותר פילוסופית, יותר פסיכולוגית, אבל אותי מטרידה, כי אני פוגש אותה כל כך הרבה. מקובל, קובי, אתה לא צריך להתנצל. הוא מקובל, לקחתי את השאלה ב10 אצבעות, בעזרת השם, אני אשאל אותה מרואיין הבא. מקווה שהוא יהיה איזה פסיכולוג חברתי או משהו. מסתבר שיהיה מישהו שקשור לעולם הנדל"ן, כי אחרי הכל אנחנו בחרדים לנדל"ן. ואני אשאל אותך, קובי, איפה אתה עוד 5 שנים? אני רציתי להתייחס לזה, כשאתה אמרת הדרך, והצעירים רוצים להצליח וכו', נכון? איפה קובי טורנהיים עוד 5 שנים מהיום? בגדול, בקטן. באותו מקום כמו שאני היום. אוקיי. באותו מקום, אני טוב לי. איזה כיף. אין לי תוכנית לשנות את מה שיש לי, כאילו, כרגע אין לי תוכנית. שישתנה, תעדכן אותנו? אם היא תשתנה, מן הסתם תתעדכנו ברשתות. קובי טורנהיים הענק, אתה לא מבין איזה פרק היה פה עכשיו. אתה כן מבין, כי אתה מכיר את קובי לעומק, ואתה מכיר את כל הניואנסים. היה פה פרק מטורף. היה פה פרק אנרגטי, מלא מידע. אני יודע שחלק זה קשה, חלק זה מורכב, אבל חברים יקרים, זה נדל"ן. ככה זה עובד. תודה ענקית שהגעת. אתה ריגשת, הבאת אינפורמציה, תוכן, ערך, כל מה שמישהו שנכנס איפשהו פה, טרח יכל לקבל את זה. אין עליך בעולם, תודה רבה. תודה רבה לך, אתה באמת הבאת פה צבע חדש, אנרגיות, קול חדש, ואני חושב באמת שאתה צריך לקחת את החישוב הזה, לעשות אותו יפה, וכל בן אדם שבכלל מדבר על נדל"ן, שלח אותו לחישוב הזה, טק. אני לא אכעס. Thank you very much.